shall I give the final? בפעם הקודמת, לאחר שנלחמנו ביצורים המעצבנים שהופיעו בצורה מאוד מאוד מהירה דרך הפרגוד, בקרב מהיר אך יקר במשאבים. כן, סליחה, אני אשחק קצת עם הווליומים כי דברים מוזרים אצלי. התחלנו להתחיל לחקור את ה... כן, התחלנו להתחיל. התחלנו להתחיל לחקור את האזור פה. הסתכלנו על המסדרון המרכזי, התקדמנו במעט, ואז אמרנו, היי, יש פה דלת משמאלנו, בוא נראה מה יש שם. שם ראינו משהו שנראה כמו שולחן אוכל ישן ועתיק עם נברשות. כל האזור מרגיש כאילו נמצא חלק מהשד אופל, שזה מאוד משמח את אברוס בשיר. אפשר לדלג על החלקים שלא קרה בהם הרבה. המשכנו בדרך, מצאנו גם כבשן ואזור עבודה, ואז המשכנו עוד. שם נפגשנו במסדרון הקטן שנמצאים בו עכשיו דסטיני, עזרה וסם, והפטיש של רגנר כמובן, שמרחף לו שם עדיין. בשלוש ארפדיות נחמדות שהתחבאו לנו על התקרה, שהחלטנו לחסל בצורה מהירה, ואברוס החליט, היי! היי, אל תברכי לי! You know what I never do? Disintegrate! כן, אל תברכי מפה, disintegrate! ופזר אותה לאבקה. זה מסתבר זה פועל יפה. תשתמשו בדיסינגרייט נגד האויבים שלכם כשזה פועל לזה אור מחסל אותם. זה היה חתיכת אוברקיל על יצור שאם אני לא טועה היה CR 2 או 3 או משהו כזה? בסדר, פעם הבאה אנחנו נדביר לך בראשים עם מיטיור סוואם, אל תדאג. זה לא בעיה, שהם מנסים לברוח, ואז... כן. אז החלטנו, טוב, יש גם עוד דלת. ואז אמרנו, בוא נלך לבדוק מה יש מאחורי הדלת. ערד, אל תדאג, אני בטוח שאברוס לא היה משתמש בזה אם לא היה לו יותר מאחד כזה. כן, ופתחנו את הדלת, ששם יש ערפל. ועצרנו כאשר ערן סיפר לנו על ה... זהו, אז הסצנה האחרונה של הריקאפ, אנחנו רואים את רגנר פותח את הדלת משמאלכם, והדבר הראשון שרואים זה רצפה, תקרה, קירות, הכל מלא בעובש שחור. והאוויר מלא בעובש שחור, הכל מריח כמו ריקבון ומוות. אם הדבר הזה, אם החדר הזה היה אי פעם בשימוש, הוא, זאת אומרת, הסימנים פה שכנראה היה איזה מזוון שננטש, וכנראה השאירו בו את כל התוכן שלו, ונתנו לזה להירקב במשך איזה 100 שנה. ואז הדלת נפתחת יותר ויותר. ראש שלך הולך על זה הרבה זמן. מה? אתה הולך ואתה חוזר אחרי 100 שנה, לא מבין. הדלת נפתחת עוד, אנחנו רואים באמת ארונות ומדפים על הרצפה, ארגזים שפוכים, מנוטצים, ואז בקצה החדר יש אישה, חיוורת, רזה בצורה של באמת תת זונה. היא שיער שלה מדובלל, שיער שלה שחור ולא מטופל גם כנראה כבר הרבה זמן. היא קשורה באזיקים ברגליים ובידיים לקיר שמאחוריה, והיא פשוט בתנוחה כזאת של השרירים שלה כבר לא מחזיקים אותה, היא פשוט שם. וגם כשהדלת נפתחת ואתם מקרקשים פנימה עם השריון מתכת שלהם, שלכם, היא לא עושה כלום. בוא נגיד לשלום. אוקיי. רק אם שהדסטיני תוכלי להגיד לנו האם זה אויבת שאנחנו צריכים להיזהר ממנה או לא. אני רואה אותה מאיפה שאני נמצאת? אם את לא רואה, אם את... את רואה אותה קצת, אני מניח שזה מספיק בשביל מה שאת מניח שאת רוצה לעשות? מסוכן. כן. ה-Divine Sense. את לא מרגישה כלום. אפילו החדר הזה לא מרגיש כאילו מחולל או מקודש, גם היא. גם היא. למען האמת, יש, יש לה הילת קדושה עדינה. שאני חושב למען, את במיוחד תזהי שלפלדינים שבאמת מקדישים את עצמם למטרה גדולה מהם, ובאמת פועלים עם זה, ולא... אחר, אתה סתם נעלמת, או שזה רק אני. לא, אני עושה ניסויים, תמשיכו. אוקיי. את יודעת שבאמת לפלדינים שבאמת מקדישים את עצמם ומקדישים את עצמם במיוחד לאלים, והאלים באמת מקבלים את זה ותומכים בהם, יש קצת, זאת אומרת, רואים את ה-touch of the divine, זה מה שאת רואה עליה. אוקיי.
אז אני אומרת לכם... She's one of the good guys. היי, finally we found someone in line. טוב, אז שיר מתקרב. לא, שיר, אוהב. את רוצה טונגס? אה, בוא ננסה קודם בלי. ושיר כזה מוציאה מה... מוציאה כזה מהתיק שלה את הפיסות בשר מיובש וקצת מים ומביאה לה ופונה אליה בסלסטיאל. את מבינה אותי? היא פשוט לא מגיבה. אתה רואה שהיא נושמת. אתה רואה שהיא נושמת ושהיא בחיים, היא מתפקדת, אבל זה... היא פשוט לא, אפילו לא מכירה בקיומכם עדיין. תמד פרדין? כן, בודקת אימי בהכרה. קלריק פרדין, can you check? אני כרגע עם... כן, רגנר לא יכול להתקרב. רגנר לא יכול להתקרב, אז... דסטיני. can you check? צריכים לראות אימי חולה או משהו, בהכרה, לא בהכרה. את לא רוצה שאני אטפל לך בפציעות, אני לא טובה בזה, תעשי את זה. למרות שאני בסדר, אני סבבה. את שיר סבבה בזה. שיר בא לעשות מדיסן. היא לא משהו בפציעות של אנשים. לא, היא לא, האמת, המדיסן שלה סבבה. רוצה לעזור לי לבדוק אותה? כן. אתה צריך להבין מה הבעיה שלה, אולי אני אוכל לעזור לטפל בזה. יופי. יש לך יותר מפלוס 2 במדיסן? כן, יש פלוס 5. יופי, בוא נעזור לך. הבעיה זה שאני לא יודעת מה עשיתי עם הטוקן, אני לא מצליחה לפתוח את זה. אולי מכאן אני אוכל. עכשיו הפינג לוקח את הצבע של הקאפה. ביתרון, לא? כי הוא עוזר לך. אוקיי, מדיסן 5, מדיסן 21. גם שיר פרופישן במדיסן? לא, לא. אז אני לא מאפשר לעזור מכאן לזה. אני מגיע לשיר בנפרד. 15. אז 18. יש איזושהי בעיה להזיז לטוקן? אני לא יודע. אני לא יודעת איפה, אוקיי. חשבתי שהנחתי... מה הזזתי עכשיו? הזזתי את המטבע. יכול להיות שזאת את הבעיה. המטבע הזמיע לי להזיז את הטוקן, כי אני לא יכול להזיז את הטוקן. כן, יכול להיות שזאת את הבעיה. כן, אוקיי. אני אפטר מהמטבע. אוקיי, אז שתיכן מסתכלות עליה, והיא בבירור לא מטפלת, היא כנראה לא מטפלת בעצמה, לא אוכלת כמו שצריך, לא ראתה מרפא כבר הרבה זמן. קשה לכם לשפוט כמה זמן היא כבר כאן או במצב הזה, אבל דבר אחד מאוד מאוד ברור, עוד יותר על נקודות אסטרטגיות בצוואר שלה וכולל על למטה לכיוון החזה ומאחורה על השכמות יש סטים של נקודות אדומות בזוגות כל מיני מקומות סימני נשיכה ברורים. זאת ארוחת צהריים. אוקיי. אני מנסה לתת לה מהבריכת היט פוינט של הפלדין לתת 5 כדי לרפא פויזן? זה עושה משהו? זה יותר מרק פויזן, תשלחי את התיאור של זה. כן, אני צריכה למצוא את זה. Lay of hand. Lay on hands. כן, למען האמת כנראה שמצב יותר נכון שלה כרגע יהיה כזה. אז את משתמשת ב-5 בשביל to cure disease? אז את מניחה עליה את היד, כולם רואים את האור החלה שמגיח מתחת ליד כשאת מעבירה אליה מהאנרגיה שלה, ולא נראה כאילו זה משפר משהו במצב שלה או בנראות החיצונית שלה, אבל את רואה את התגובה לא להנחה של היד אלא לאור, להפעלה של הכוח הזה. באמת, ככה מסתכלת, ככה מרימה קצת הראש, מסתכלת לכיוון היד, ואז מנסה לתפוס לתפוס אותך, אבל את רואה שהיא לא
היא לא באמת יודעת איפה את נמצאת, היא מכוונת לכיוון כללי של איפה היא מניחה שאתי בטן למפרד שלך מגיעה. והיא עדיין סוג של מרימה את העיניים אלייך. קיר? יכולה לדיקור? עוד פלדים. כן. לא הייתם צריכים לבוא. אה, זה בסדר. את מדליקה את האור ואת רואה אותה כזה. לחבות? ייקח לי רגע להתרגל. לא רואה איזה לעתים קרובות. She's human? היא בן אדם, כאילו human human? גלגל היסטורי בחיסרון. היסטורי, דיסדוונטג'. אוקיי, זה... לא תחום שאתה מומחה בו. רגע, כן, אוקיי, זה קיפ. מה גלגלת עם קיפ לואו? 18. 18, 19. תבוא, קח פה לי את ה-19. הוא אמר לך יתרון, לא? לא, אמרתי חיסרון, כי זה נושא שפחות מוכה בו. אז מתברר שאתה איכשהו כנראה ראית כזה בעבר, היא לא רק יומן, היא רשמן. הם מגיעים יותר מאזור דרום היבשת, הם בדרך כלל, הצבע שלהם בדרך כלל כהה יותר. אתה יכול לראות שהיא כנראה אמורה להיות קצת כהה יותר מהבן אדם שאתה רגיל לראות פה באזור, אבל היא פשוט חיוורת מחוסר חשיפה לשמש כנראה ואובדן דם. מה את עושה כל כך רחוק? מהבית? באנו, אני והחטופים שלי, באנו להציל את גלייסטר. אוקיי, שנייה חבר'ה. זה לא הלך כל כך טוב. היא ארוחת צהריים או ערב שלהם. אני חושב שהוא יבוא מעט את ארוחת צהריים וערב שלו. אז בוא נוציא אותה ונלך למקום קצת יותר בטוח. אוקיי. יכולה לסחוב אותה? אגנר? כן, אני כאן. מה פספסתי? סורי, יש לי חייבת שנייה. נראה לי צריך להצטרך להוריד את הקסם ולסחוב אותה. רגע, אגנר לא מתרכז עכשיו על הקוין? כן, אני לא יודע איפה להחזיק את זה עוד כמה דקות. הוא מתרכז על הקוין או מתרכז על ההילה? לא הוא מתרכז. זה בטוח שהוא איבד את הספיריט גרדיאן בשביל הקוין, אלא אם כן הוא הטיל עוד ספיריט גרדיאן אחר כך. עד כמה שנדע... בעצם... קיומו של המטבע מההתחלה מעיד על זה שעדיין היה אנימייט אובג'קטס, אבל הוא יחזיק לעוד 3-4 דקות. אז אין את ההילה בכלל, אז הכל בסדר. כן, אין את ההילה, היא סתם נמצאת, כי אני צריך למצוא איך אני מוריד אותה. אני לא רואה הילה, אבל אני אבדוק את זה. יש לו את הספיריט גרדיאן פעיל מסביבו. אוקיי, מוזר רואי, איך עכשיו? לא. שור, אוקיי, אני מגיע. פום פום פום, אז אנחנו צריכים לסחוב? מה אתה עושה? אנחנו צריכים להוציא אותה מהשרשראות ולסחוב, בואו נביא אותה לסי שאי לבן. רגע אחד, סם! יש פס! מה? מה שהם נותנים לי זה נשמע יותר משימה... בסמטה שלך, in your alley. אני לא בסמטה, אני לא... גר בסמטה? אני לא חושב שבאמת הייתי בסמטה. זה ביטוי גם מדהים. תתעלם מזה, זה המשימה שלך. פעם שמעתי את הביטוי גם מדהים, זה מרתק. הוא בסמטה. אני מניח שיש הרבה מאוד דברים עברוס שאתה לא מכיר על הגמדים והתרבות שלנו, אבל... זה נכון, אני מרבק מכיר אצלנו. לא, למה, גם הילדים אצלנו השתמשו בזה בכפר שהייתי בו קטנה. יכול להיות שסוחרים גמדים לימדו אותם? לא, מי יודע. טוב, הנקודה היא לשחרר. לשחרר. כן. יש איזושהי... ברייק. ברייק, אוקיי. סם ינסה... סמש! לא אותה את השרשראות. כן, אני חושב שהבנתי את זה. אז אנחנו נעשה את זה. הכנתי את זה. וזה עובד. זה עובד ב-V10. הוא אינטליגנציה. מאוד חכמה. הוא מכונה שמפעילה את עצמה. אני בטוח שהוא יכול להבין. כן, אבל אם אני זוכר נכון, הוא חזק, אבל לא נורא. ואין לו את המיומנות הזאת. אין לו מספרי פלדה איפשהו בכל ה... בכל העולר השוויצרי שלו. הוא לא עולר שוויצרי, הוא בנה משהו מאוד מסוים, אז אתם רואים אותו ככה, תופס משרשרת. טוב, לרגנר אמור להיות מספרי פלדה. רגע, לרגנר יש את האדמנטייט פיקאקס.
זה לא עובד שנייה. הוא לא סתם. נכון, אבריל השאירה את זה אצלו. נכון. רגנר? פיין, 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 רגנר סנש דין. שורף הגמדים בחפירה. אתה נראה את הקישורים הגמדים שלי על הראש שלך. אתה יכול להשתמש במתכת של האזיקים בשביל לייצר משהו אחר? אתה עושה את הדברים האלה. ייקח 10 דקות. זה ייקח שעה. ייקח שעה, זה יותר גרוע. רגע, אבל אתה יכול להשתמש ב... אתה לא יכול להשתמש בכמה דעות כדי להפוך אותן למספרי מתכת? בכמה מה? מספרי מתכת. זה ייקח שעה, זה ייקח שעה, חבר'ה. אמור אותך בסמיטינג טולס מספרי מתכת כנראה. יש לו סמיטינג טולס, אין מצב שזה סמיטינג טולס, אין משהו שפותח מתכת. מוזר, לא? רגע, זה מנעול? תחתוך את השרשרת, יש לך סמיטינג טולס. פיין, אני אחתוך את השרשרת, יש לי סמיטינג טולס. אתם לא רואים מנעול של ממש, אבל כנראה יש, זה נראה כמו אזיקים, אזיקי ברזל סטנדרטיים. הבנתי. הלו, סליחה. אני אנסה עם הסמיטינג טולס. סליחה, יש בבירור מנעול, מה שמחזיק את האזיקים הרי נסגרים ככה, מה שמחזיק את זה מחובר לשרשרת זה מנעול. רגע, לפני שאני משחרר אותה, מה הסיפור שהיא אמרה לנו? למה היא קשורה שם? כהנת שהגיעה לפה. אני יכול לזרוק אינסייד צ'ק על השיט הזה? יש לה עילה של אדם טוב. כן, אבריל אמרה שיש לה עילה קדושה. יש לה עילה של קדושה. טוב, עם אבריל... רגע, זה לא אבריל, דסטיני. מה, אבריל פוגשה אותה כאן? טוב, אם דסטיני אומרת, היא יודעת, אני לא צריך שום אינסייד כאן. טוב, אז אירן, מה אני זורק? אתה משתמש בסמיסטוס שלך כדי לשבור את השרשרת משהו? כן, כדי לחתוך את השרשרת פשוט. אוקיי, אז מכיוון שה... הברייקינג צ'ק זה 30 אתלטיקס והפיקינג צ'ק היא 20 thieves tools, אז כך 25 עם סמיס טולס. נראה לי שזה הזמן לדבר על ה... אז איך אני מגלגל... לא, אבל איך אני מגלגל את הסמיס? רגע, חבר'ה, אנחנו הולכים לנוח. חכו רגע. איזי, איזי. שנייה, קודם כל איך אני מגלגל את הסמיטינג טולס? מה אתה רוצה שאני אגלגל? כן, זאת שאלה מעניינת. כי אני חושב שאין לי את זה כאן, יש לי את זה ב-D&D Beyond, את ה-Smitting Tools באינטליג'נס, שזה פלוס 3. לא הוספנו לזה פה. כל דבר שהוא לא קריזמה או קונסטיטושן לדעתי יתאים ל-Smitting Tools פה. שמנו לך פה Smith Tools, אני בטוח. אמור להיות לך בתור אייטם שאתה יכול... טול. באייטם. שהוא צריך לוודא שהוא מכוון להשתמש בתכונה הנכונה. שנייה, בוא נסתכל לקוויפמן. אתה יודע מה? תבחר, אינטליג'נס או דקסטריטי. ותכוון זה לעצמך. איזה כיף, אני כל כך טוב בשניהם, בוא שאני אקח אינטליג'נט. הנה, טולס! יש! בדיוק המספר שרציתי. אז זה המספר שרצית לא עובר. אוקיי, אז... אתם רואים את רגנר ככה מתעסק עם המתכת כזה, מנסה לשייף את זה, מנסה להבריג את זה החוצה, מנסה לראות אם למנעול יש איזושהי נקודת שבירה, והוא לא מצליח אחרי כמה דקות. רגע, שנייה, אמרת שהאטלטיקס ה-DC הוא 30? כן. אני לא יכול להגיע לזה גם ב-20 טבעי חברים. לא, 25 אתה צריך לזה. כן, 25. לא, הוא אמר 30. אמרתי, הברייקינג צ'ק היא 30. והפיקינג צ'ק היא 20, אז קח 25 איפשהו באמצע, זה מפחות מה שאתה מנסה לעשות. הבנתי. טוב, אז בואו, אני רואה אם אנחנו הולכים לנוח אז... תקשיבי, אוקיי, אני רוצה שתשמחי עליי. תפגיע משהו? רק את זה יש לו עליהם, אתם רוצים שאני אעשה את... מקסימום אני יכולה להשתגר איתם. יאללה, אילם, חכה. רציתי לשאול אם אנחנו רוצים לחכות שעה ופשוט שאני אעשה את זה שלי ואז פשוט אני אשחרר אותה. לא. אוקיי. יש שיגור או שאני חשבתי שאני אטיל פולימור. להפוך אותה למשהו אחר. או שנטיל עליה בנישמנט. גם אפשרון. אבל פחות. אפשר להטיל בנישמנט לעמוד איפה שהזיקים ואז לוותר על זה. תשמע, אם אתה מטיל בנישמנט... אם מטילים בנישמנט, ממלאים את הקובייה שהייתה בה ואז מבטלים ריכוז, היא תופיע בקובייה הכי קרובה שהיא יכולה. בדיוק. וגם אם היא תופיע בחזרה, היא לא תופיע כשהיא קשורה, היא לא תופיע בדיוק במצב שהיא הייתה שהיא קשורה, היא... הסיכוי קיים! תופיע מעל זה או מתחת לזה, זה לא יחזיר אותה בדיוק למצב שהיא הייתה בו, אני מניח. הסיכוי קטן לך קיים. כמה DM סדיסט?
אז... נראה לי שהאפשרות הכי טובה ושיגור? כן. אוקיי. רגע, איזה ספלסקוט זה שיגור? ארבע. כל ארבע אנחנו מדברים. ארבע? בדיוק כמו באנישמנט. כל אנחנו מדברים על זה. באנישמנט זה חמש, כן. לא, באנישמנט זה ארבע, אני גם עשיתי את התאר. באנישמנט זה ארבע. אוקיי, אתם צודקים. אין לנו איזה אפשרות בכסף נמוך יותר. אוקיי, אז אתה עושה שיגור? אז כהנת, אני משחררת אותך מפה, ואני משחרר אותך עם שיגור, אז לא להתנגד לשיגור שלי, בסדר? לא כהנת, אבל בסדר. אז אוקיי, תספרי לי אחרי זה מה. הולי וומן. ושיר תופסת אותה ביד, ופשוט... היא תחליט להשתגר. אז... בוא נשתגר, חבר'ה, בוא נשתגר לחדר אוכל, ושם ניפגש. רגע, שנייה רגע, לפני שאתם משתגרים. אוקיי, תזכרו לי עוד פעם מה הסיפור שלה, איך היא מצאה את עצמה באזיקים? כי לא... לא שמענו את כל הסיפור. היא אמרה שהם באו לעזור, לשחרר מישהו... היא באה לעזור מישהו? כן, בדיוק, באה לשחרר מישהו. אוקיי, וכמה זמן היא נמצאת כאן? מי מאכיל אותה? אנחנו לא שואלים יותר מדי, כי היא ארוחת צהריים, ואנחנו לא רוצים להתאפס פה עם הגב. הבנתי. אנחנו משחררים אותה, אז היום מחליטים למקום בסוף. אוקיי, fair enough. fair enough, טוב, בסדר. ובסד האם אין שם דור לשם. לאן? לשם. יש לך על המפה, אתה לא רואה? אוקיי, אז... איך עובד לדימנשן דור של שיר? זה כזה פוף פוף, היא פשוט נשאבת כמו פלוט רבל? שיר פשוט נפתח מתחתיה כזה, פשוט רואה בור של צללים, כאילו זה השיר אוכל, פשוט נופלת דרכו ומופיעה בצד השני. זה... טלפורט זה... להיעלם מהמקום, כי אם זה פשוט תנועה, אז אפשר למשוך את הדרך לשרשרות. לא, דיימנשן דור, כן, זה פשוט, זה... בסדר. אז השער עובר עליה מלמעלה. אז זה נשמע לי יותר הגיוני שלמשל, היא פחות או יותר מכוונת לכיוון מסוים, ואז כזה פורטל אפל נפתח, טנטקלס יוצאים, מכסים אותה ואת הטארגט שלה, ואז פשוט נשאבים פנימה ונעלמים. אוקיי. ואז פוף, הם מופיעים פה. לא, התכוונתי. פוף, לא הופיע פה. כאן. זהו. אז כן, אתם רואים את הכל נעלמת, ושיר לא מספיק חזקה. ברגע שאתם מופיעים, היא פשוט קורסת לרצפה, היא על הברכיים, מחזיקה את עצמה בהליכת ארבע, ומסתכלת למעלה. ודורים שהיא מחזיקה את הראש, היא מחזיקה את כנראה הפצע הכי אחרון. הציוד שלי עוד נמצא שם, איפשהו. באותו חדר? כן, אם תביא אותו אולי יוכל לעזור. שיר אומרת בקשר לפתי, הציוד שלה בחדר שם? כן, כן, כן. שור, אני אתחיל לחפש את הציוד שלה. אני אבוא לעזור. אני אשאר פה איתה לשמור עליה. כן, הנה מלודי. בין כמה ערמות יכולים למצוא באמת שריון פלייט משופשף, מלוכלך, נראה שעבר עליו הרבה ואם זכרו נכון, כן גרייט סורד ושורטבור. או, זו חרב נהדרת. יש כאלה שיגידו שהיא גרייט סורד. יצרי לי גרייט סורד. יצרי לי גרייט סורד. אוקיי, אני מכניס את זה לתיק. תגידי, אז איזה אשת קדושה אם את לא כהנת? לא כהנת, רק מנסה לעשות מה שנכון. כן, בירכו אותנו, היה פלדין בחבורה שלי. זה לא עזר לו. והיא מסתכלת על דסטיני, עומדת שם, כאילו, קצת במבט של תקווה וקצת במבט של זה לא משנה, זה לא יעזור. אפשר לזרוק אינסייט על הסיפור הזה? מה זאת אומרת? האם היא משקרת לנו או אם זה סיפור אמיתי? זוגע אינסייט. הקטע שמצחיק זה שכל הדמויות פה עם איזשהו סימן קדוש עליהם. אין. כאילו... שרשים עם המגינים של הגמדים, אבורות עם סימן של הרייבן קווין. אני מזכיר שלשיר יש איזה שמונה הולי סימבול שהיא קנתה והם נמצאים על המגינים והשריונות שלה. רגנר כולו. כן, אני חושב... רגנר יש רק שני סמלים, יש לו את הטיליון ואת ה... זה על ה... אני חושב ש...
עם הגלגול הזה. כן, זה היה גלגול די מאפן. כן, זה היה גלגול נוראי. היא כנראה too emaciated בשביל שתוכל לקרוא את הפנים שלה כמו שצריך. Emaciated? כן, זאת אומרת היא מורעבת. מרוקנת, מורעבת. אז you're gonna have to take her at the word. אוקיי. שיר כבר מתחילה להוציא לאוכל ושתייה. מה השיר מוציאה בדיוק? מה יש לאכול? לשיר יש סק עם מוש פטריות, עם רסק פטריות. יש לה סטייק, יש לה בשר בראשי מיובש, יש לה זה המקום שתכננתי שנעצור. זה המקום שתכננתי שנעצור. יש לו צפונה, עוד צפונה, אנחנו צריכים לצאת מהמעבר של הבית. אבל זה פה יותר נוח. טוב, בסדר, יש לה קצת סרדינים. כששיר מוציאה את זה, אז אתם רואים שבאמת היא קולטת את הריח כזה, והיא נראה שקשה לה להושיט את הידיים יותר מאשר היא מחכה ששיר תגיש לה את זה. לא, שיר לא מחכה לה, שיר מביאה לה את זה לפה. אז היא לוקחת את זה כזה, ואז היא תופסת את זה וכזה, מסתכלת מוזר על המרקם, וכזה, יש לי איזה טעם מוזר, אבל זה עדיף על כלום. העתין שיש כמה קומות מעל לימד אותי על זה. איפה אתם רוצים לסיים בהנחה ואין הפרעות בדרך? חשבתי ליד הכספת צלילים. ליד הכספת? בחדר ליד הכספת צלילים. שם. בחדר ליד הכספת צלילים. המטבח עם הדברים המלוכלכים, לא החדר, אוקיי. טוב, שנייה. אני רוצה מקום שהוא לא קשור אליהם, והוא מספיק רחוק, וגם מקום שאני גם ככה רוצה להגן עליו. כן, אני כן רוצה את ההוטקי הזה, כי הוא הרבה יותר נוח. אז בתקווה. חוץ מזה, יש שם מעבר וחצי, אז כאילו זה מין כזה מקל על ה... תן לי כאן. הנה כולם. יפה. עוד קי עובד. רק ששמת את שיר בתוך קיר. כן, מחטיאים לפעמים. עשית את זה בשביל החרוז, אני מבין. מה? שיר בקיר. שיר בקיר. בסדר. תן לי גם רק להביא את סם, שאני אשכחו אותם מאחור. אוקיי. כן, אתם מביאים אותה לשם, אתם לא צריכים לגרור אותה את רוב הדרך, היא בקושי עומדת. רגלר חזק, זה בסדר. כשתביאים אותה פה, היא מתיישבת על הדבר הראשון שנראה לה מספיק יציב, ופשוט... אתם רואים שהיא לא... היא לא מתלהבת מהטעם של המחית פטריות הזאת, אבל היא אוכלת אותה. כאילו אין לך. כמה שמשתות? כן. מה את רוצה לשתות? לא, מה את רוצה לשתות? מים? רוצה משהו יותר טוב? מים. אוקיי, אני בא, פותח את הקד. קד, ואומר, מים. זה כזה. מים פתולים. היא מביאה את הידיים שלה וכזה. גרגל אינטליג'נס. שור. מה נראה? כן, אני חושב שאתה אולי שם לב לזה מאוחר מדי, אבל אתה אחרי רגע קולט שזה יותר מדי במיוחד למישהו שלא מקבל הרבה תזונה, ואז פשוט עוצר את זה כשאתה רואה שהיא כבר עומדת עוד שנייה להקיא. רגנר, יש לך איזה משהו לטפל בה? אני עכשיו שאת מתכוון רסטוריישן. בזמן, אחרי שהיא אוכלת קצת ושתה, היא נראית קצת לפחות יותר ערנית, והיא מסתכלת מסביב ושואלת, מי לקח את הציוד שלי? אז היא... לא, כרגע, נשים את זה. מה? לא במצב לשים את זה. אנחנו לא יכולים להישאר כאן, אנחנו נמות כאן. אנחנו לא נמות, הכל בסדר. אתה לא ראיתם מה שאני ראיתי. אנחנו ראינו כמה ערפדים וזהו. אם זה רק היה כמה ערפדים, המצב שלנו היה הרבה יותר טוב.
מה ראית? לפחות רוב החברים שלי עוד היו פה. אה, כן, היה גם כמה אלמתים אחרים, אבל לא יודעת, הם לא היו מיוחדים או משהו. מה הם היו בכלל, רגנר? האחרים, האלמתים האחרים שתקפו אותנו. ערן, מה הם היו בכלל? גלגל רליג'ן. שיר לא תדע את זה, רגנר. גלגל רליג'ן. רליג'ן. למה יש לך אמן של טייני הט? נו טוב. הם היו... תשע. אתה יודע שהם היו אינקורפוריאל אנדד. הם היו אינקורפוריאל אנדד. זהו, יש כל מיני סוגים של צללים ורוחות וכל מיני כאלו, הם מתחלקים למשפחות וכל מיני סוגים. אני לא טועה, בדקת לגבי אחד מהם, אז אני לא אחראי על מה שרשמת או לא זכרת. אבל כן, הם היו סוג של אינקורפוריאל אנדד. כן, כן, הם היו אלמתים לא מוחשיים. ממשפחת העל מוחשיים. אוקיי. אני מוציא את הפייפ, כאילו, אני אומר, בהחלט, כן, הם מהמשפחה הזאת. מאוד מקצועי. אל תדאגי, אנחנו כבר נלחמנו וחיסלנו. איך קראת על היצור עם העיניים המת הזה, אברוס? ביולדר? לא, אבל שהוא על מת. איירן? כן, דרך איירן. כבר חיסלנו אחד כזה, אז... אולי הערפדים לא יהיו נוראים מדי. האם... בואי תתחיל לספר את כל הסיפור שלך. רגע, כמו שאת רואה, אבי רואה. אוקיי, אז בואו נעשה את זה בצורה מגניבה. היא מתחילה לספר לכם, והסצנה נחתכת לסוג של פלשבק בזמן שהיא מספרת את זה. איפה שמתי את זה? אני חושב שכאן. אני חושב שכאן. היה לי זה איפה שום. אי אפשר לעשות כזה מצגת מגניבה בלי זה. טוב, אני רגע אשלוף את זה מהמקור. כן. תראה, תנקי אותה גם קצת, היא קצת... כן, בטח. אז היא מתחילה לספר שהיא הייתה חלק מקבוצת הפתקנים. שנסחרו על ידי משפחת מונסטאר לרדת לפה ולמצוא את הדרקון שלו. והם שם, לפי המידע שלהם, הדרקון החבר, השותף והסטיד של לורד מונסטאר, הסיט אותו לרוע, השפיעו עליו לצד האפל. הם רצו לבוא ולשחרר אותו, הם ידעו שקאט, זאת אומרת, למיטב ידיעתם, קאט של אלמתים מחזיקה אותו. והם הגיעו לפה, והאלמתים, they just overwhelmed them, הרבה יותר ממה שהם ציפו, ואם נתאר לכם איך הביאו אותם להיכל גדול, מלא באלמתים, שבקצה שלו נראה משהו כמו פשוט גוש של חשיכה של... זה נראה כמו אש בוערת בפאסט פורוורד, רק הכל צל, כזה צללים מתנפנפים, ואז הדבר הזה פשוט נפתח, הרס כנפיים, השערות שלהם הסתובב אליהם, והם יכלו לראות פשוט את הקסקסים שלו, את הסנפירים שלו, את הזנב המחודד, העיניים בוערות ברוע כחול בהיר חיוור כזה, ואז הוא פשוט התחיל לאכול את החברים שלו. זה צבע הדרקון? שחור. וזאת הסצנה שאנחנו רואים. שהיא מתארת. אנחנו no, show to all players, image only. show, thank you. אז היא מתארת את הסצנה הזאת שבפלשבק אנחנו רואים את זה, שפשוט דרקון יורד מהבימה, פשוט
מולו ארבעה הרפתקנים קשורים, והוא פשוט אחד אחרי השני נוגס אותם, מפזר אותם, משאיר רק אותם. ואז האלמתים גוררים אותה משם וקושרים אותה. בחדר ההוא. לא הבנתי, הוא לא אכל אותם? הוא סתם נגס בהם? אכל אותם, באכזריות. כי אמרת שהם גררו אותם. גררו אותה משם? אותה. לחדר וקשרו. הבנתי. הם שמרו אותה בתור שק מזון. טוב, רגע, האם זה נראה לשיר כמו דרקון צללים, מאחר והיא מגיעה מהשדופל? גלגל... מה זה הולך להיות? זה אני חושב הולך להיות ארקנה ביתרון. ארקנה ביתרון. כן, זה גם, גם שואל, כי גם אברוס. משם וזה? אז גם אברוס יכול, אני חושב. זה לא גלגל לי ביתרון, אז אני גלגל את זה פעמיים. אוקיי. 20. 33 זה יפה. 20. עבור עושה אקספרטיז בארקנה. כן, כן. We know about you. אוקיי. בוא, תסתכל גם, הקוביה הראשונה הייתה אחד. זה נראה לי, אחד ועשרים. שתי הקצוות. שיר יודעת לזהות דרקון, אבל זה כנראה לא נתקלה בדרקון כזה אף פעם. הוא בהחלט נראה יוצא דופן. הצבע שלו לא מזכיר לא כרומטים ולא מטלים. אברוס כנראה קרא על זה או ראה דבר כזה. זה שאדו דרגן. כשמדובר בשאדו דרגן, זה דרקון שהוסט לצד האפל על ידי שהם כוחות אפלים בדרך כלל, כוחות רשע. ובהתאם לזה, רק מלראות אותו או לשמוע תיאור שלו, קשה לדעת מה הוא היה קודם. מבחינה... אז כן, ובדרך כלל גם אם זה דרקון רע, גם אם זה דרקון טוב, כשמסיטים אותו לרוע, להיות שאדו דרגן, אז הוא די הופך לכוח טבע. הוא לא ממש חושב על שום דבר חוץ מלהצביע את עצמו and extinguish love. מבחינת... זה ספציפית? בגלל שזה second hand knowledge, אז אני אהיה ספציפי מה שאני אומר לך, הוא CR 15, והוא נראה very big and beefy. Big and beefy is ancient or dominant. ולא ראיתם ממש... זאת אומרת, לא שמעתם ממש טקטיקות חוץ מאשר לנגוס ולוותר. ולכן הוא כנראה מאוד מאוד חזק. חוץ מזה, בתור יצור אופל אתה יכול להניח שהוא חסין לנזק נקרוטי. הוא כנראה חסין גם ל... או לפחות עמיד לנשקים רגילים. למה זה לא מבטיל את זה? אוקיי. ובהתאם למה הוא היה קודם, אולי הוא עמיד או חסין לנזק אחר. קשה לדעת. וכצל הוא כנראה יש לו גם כמה damage immunities יפים. סליחה, condition immunities של... אתה מניח לפחות exhaustion ו-frightened, ואולי יותר. אני חושב שבטח יש לו גם יתרונות שהוא בצל. מה? יש לו יתרון בטח בזה שהוא באזור מוצל. שווה... כן, זה הנחה הגיונית. אז נמלא את האזור באור. אוקיי. אז צריך למלא כל הזמן את האזור באור. כקיצור להכין דון. כמו תמיד. דון ודיילייט. יצא כן. למה גם וגם? ואם שניכם משתמשים בלחץ הזה, אז... אז תכין עוד שרשרת, תכין שרשרת, רגנר, אל תשכח. למה גם וגם? כי דון הוא התקפי בהכרח, ואנחנו אולי, אתה יודע, אתה לא רוצה בהכרח להכניס לכל אזור התקפי, כאילו, ואז אתה רוצה אזור שהוא, שאתה יכול לעמוד בו, אבל גם מספיק בוער. אוקיי. בסדר,
בסדר, אני יכולה להחזיק אור על עצמי, ואדם שלי הופך אותי לדי מוגנת מדברים שהוא יכול לעשות. שור. טוב, רן, לפי מה שאני זוכר, השעה עכשיו היא צהריים... כן, יש... 2:46. לי יש לוח שנה פתוח, השעה היא כן, אחר צהריים מאוחרים. אוקיי. אוקיי, מתישהו אני אלמד גם איך עושים את כל השטויות האלה. כרגע, למען זה קצת זז, הקלנדר נמצא תחת נוטס, אם יש לך את הדבר הזה. כן, הוא אמור להיות פתוח. טוב, אז... בואו נלוח, ומחר נראה לראות אם אפשר להתעכל בו. את רוצה להצטרף אלינו, שאת רוצה שאני לא אשתיקח אותך בחוצה? כן, אני אומר שהיא תרצה שאני נוסע הביתה. אם אפשר עדיין להציל את גלייסטר, אז אני ארצה לנסות. אבל אם אנחנו נכנסים לקרב, את לא רצה קדימה למות, כן? מביאה לנו להתקדם קדימה. אני לא חושב שאנחנו מוכנים קרה היום לקרב מול דרקון. כן. אני עדיין יכולה לשאול. אני כאילו חושב שמחר נלחם בדרקון, נגיד את האמת, נשמע כאילו יש לה הרבה אייז והרבה זה, נשמע שנצטרך לעשות קצת גרילה של לתקוף ולחזור, אוקיי. אוקיי, אולי כדאי שבינתיים נשקיע את היום לחקר של אזור אחר במבוך כרגע. אתה רוצה להסתובב איתה שאתה חוקר מבוך? לי גם נגמרו הלחשים, אז... אני אגיד לך מה, אני בדיוק בתהליך קסם שיכול ממש לעזור לנו. אני מרגיש שאני על הקסם. אוקיי. קסם שממש יכול לעזור לנו, שפשוט נשים אותה שם ולא יהיו בעלות. אוקיי, השפה של האלפים היא מאוד מוזרה, אני לא אעמיד פנים שאני מבין למה אתה מתכוון. אני אסביר אחר. לא, אין צורך בכלל. רגע, נגמרו לי הצללים להפוך לקסם, אז אני צריכה לנוח. אוקיי, בסדר, אנחנו ננוח, אם כך. היא לוקחת את החרב שהוצאתם לה מאחור, והיא פשוט תופסת אותה, זה חרב של כמעט 2 מטר מקצה הלב לקצה הידית. והיא פשוט, נראה שהיא קצת מתקשה לעמוד, נשענת על הברך שלה כשהיא קמה, תופסת את החרב כזה. הנפה הראשונה לא מצליחה, אבל אחרי זה היא קצת משדלת את הנחישות ופשוט מרימה אותה, ואתם רואים שהיא מניפה אותה כזה בתנועה שכן, היא יודעת מה היא עושה, וכזה מחזיקה אותה ומניחה אותה על הכתף. אני עוד יכולה להילחם. עדיף שתנוחי ותילחמי מספיק ביום אחר. אני לא נלחמת בדרקון בלי קסמים. תגידי, אכפת לך רגע אם אני אבדוק אותך כדי לראות אם הכל בסדר? כמו אני בהכשרתי, כמו שאת יודעת, קלירי. אתה מוזמן, אבל אני יכולה לחסוך לך את זה. הכל לא בסדר. אוקיי, כן, רק בשביל לוודא. אני יכול לזרוק מדיסן? כן, היא לבושה די סוג של סאק בלי ה... ציונדום הזה שלה. מה אתה מחפש? האם היא סובלת מ-exhaustion? האם היא סובלת מ... היא סובלת מחולשה ותת תזונה, זה לא משהו שמקשה עליה המכנית כרגע, חוץ מזה שהיא is drained of hit points. וכן. אוקיי. וכן, דבר ששנת לילה טובה. אפשר לראות באמת שיש לה כמה וכמה וכמה סימנים של נשיכות תרפדים באזור הצוואר ומסביבו, חלקם ישנות יותר, חלקם טריות יותר. אל תדאגי, את יכולה לישון הלילה בשקט, אני מקוללת, אז אני לא יכולה לישון, אז אני אשמור על כולם. אויש, כמה זמן היית שם? שנים? שנים את פה? חושבת. את זוכרת מתי יצאת למשימה? מה השנה שיצאת? לא זוכרת. מי שלח אותך למשימה? הגבירה ויילנד מונסטאר. האם אנחנו מכירים מונסטאר? האם שמענו את השם מונסטאר? ויילנד מונסטאר.
שמענו את השם מונסטר? אני לא חושב שלאף אחד מכם יש קשר מספיק חזק בשביל לעיר של הילדה. לא, אנחנו נכשלנו גם בלגלגל מי זה. כן. ריילנד מונסטר. היא אמרה לנו מה הייתה המשימה שנשלחה? להוציא דרקון. הם אמרו שהם באו להציל את גלייסטור. שגלייסטור הוא דרקון, והדרקון הוקנה לחשיכה והם כאילו רוצים להציל אותו. רגע, אז אם אני אשמור את זה בתור איבנט, זה יישאר לנו פה. אני לא יודע אם זה יישאר בצ'אט, אבל הוא אמור להוסיף לך עוד שורה באדוונצ'ר לוג. אדוונצ'ר לוג, בוא נראה. אני אבדוק. רגע, מה בדיוק רצית לעשות? איך רצית לעזור לדרקון? רצינו לשחרר אותו ממה שעשו לו. ואיך תכננתם לעשות את זה? אני לא ממש יודע, זה לא באמת היה התחום שלי. חשבנו שאולי אם נוכל לדבר איתו, לעזור לו להתגבר על האובדן של אדונו. אז רציתם לנחם אותו. I guess. רציתם לשאול אותו איפה זה פוגש אותו. כל המצב שהוא מתמודד איתו. לא הבנתי את זה. אני מרגיש את הציניות וכעס בקול שלך. לא, אני פשוט מנסה להבין. לא יצא לי מעולם לנסות לדבר אל ליבו של דרקון, אני חייב להודות. אז אני אאחל לך שבעתידך תוכל לפגוש דרקונים שירצו בחברתך. מה המקצוע שלך? אני אסתכסת את הציקה לי איפה שנמצאת. הייתי שומרת, הייתי שכירה של בית מונסטר. יצאתי להרפתקנות, פגשתי כמה אנשים. זאת אומרת, כמסתכלת עליכם, מניחה שהסיפור שלכם די דומה. לא בכלל, אני בכלל באתי לעזור לנסיכה היבריל להוכיח את, לא יותר נכון למלכה היבריל להוכיח את טענתה ואיכשהו אני הגעתי לכאן, אבל... עשית את זה? האמת שאני מאמין שכן, אני רוצה לדבר איתה בהזדמנות ולראות איך הולך לה. אז אבל, למה אתה עדיין פה? אם עשית את מה שבאת לעשות? בכל מקרה, אני חושב שהשעה מאוחרת ו... easily dodging the question. בכל מקרה, יש לי כאן כמובן עוד דברים לעשות. יש כאן דברים לחקור, דברים לבנות, לגלות שיכולים לעזור לאימפריה הגמדית. וכן, זהו זה. יש כאן הרבה דברים לעשות במבוך הזה. אני בכלל בשליחות של האלה שלי פה. כנל. אני תמיד בשליחות של האלה שלי, מאחר שאני קלריק, ולכן כל דבר שאני עושה... חבורה שלמה של אנשים קדושים, לא קורה לעיתים קרובות? אני לא בטוח אם הייתי אומר שכל מי שמאמין באל הוא קדוש, אבל זה דיון... קיבלנו חזיונות או כשרים עם האלים. ובחוץ סיים ככה נשען על הכיפה, אני לא קדוש! נכון, הוא לא קדוש. אבל הוא מגניב. אז אנחנו מרשים לו להסתובב איתנו. He's the one of the cool kids. האמת שזה רעיון טוב. תגיד לי, סם, האם שמעת על מורדין, מושיענו ובוננו? סרצ'ינג. כן, מורדין. יש שמות על מורדין, אל של גמדים, הוא אוכל... איך אומרים את המילה הזאת? נפחות, וכל מיני יצירות. אני חושב שמי ש... איך קוראים לו לכל הרוחות? שמה? איך קוראים לו? רגע. אתה שאלת שאלה, ועכשיו אתה תחכה לתשובה. כן, טרובי רן, אני לא יודע אם הוא סגד לו בדיוק, אבל הוא הולך להעריך את הסנטימנט. ובכן, זו טעות נפוצה, אבל מורדין הוא לא
האל של הגמדים, אם כי הוא בחר בגזע הגמדים בעצם ויצר אותנו, אבל הוא לא רק האל שלנו, הוא האל של היצירה באופן כללי, והוא יוכל להיות גם אל שלך, אם תפתח את לבך להאמין בו. ומאחר שאתה עוסק במלאכת הבנייה כמוני, אני חושב ש... זה בסמטה שלך. אבל אין לי לב, יש לי קורטו מטרי נייד. ובכן, האם אתה יכול לחשוב? האם אתה יכול לדבר? האם הקור שנמצא בתוכך מעניק לך את האנרגיה לדבר? את האנרגיה כן, אני מסוגל לדבר. האם אתה מסוגל לחשוב? אני חושב שכן. אם אתה חושב שכן, זה אומר שאתה אכן מסוגל לחשוב, זה מוכיח את זה, ולכן יש לך בעצם נשמה. רגע, אני חושב בשמה אני קיים. טיורינג טסט. רגע, רוצה לו טיורינג טסט. לא חשבתי על זה ככה קודם. אני חושב בגלל שאני נוצרתי על די בני תמותה, אז אני לא באמת עכשיו תחת חסות האלים או משהו כזה. אתה... ומי אתה חושב נתן לבני אדם את ההשראה לבנות אותך? אתה מסתכל עליך כאילו זה של המבחן. האלים? מורדין, אם נהיה יותר מדויקים, שאחרי הכל כבר קבענו את זה שהוא אל היצירה. ועל כן, אתה נולדת ונבראת בחסותו של מורדין. אוקיי, I follow you so far. מעולה, אם כך... אם כך, אני אכין לך טיליון, אני אדבר איתך קצת יותר בהמשך על האמונה, ומעולה, מעולה. זה... שיאמין, מוכדים. יש דרך מעולה להוכיח לך אם יש לך נשמה או לא. אוקיי. שיר, רגע, לפני זה. ג'אט שולחת אותו לעולם הבא כדי לראות מה קורה. כן, מה תכננת בדיוק? זה מאוד פשוט. מלכת העורבים הביאה לי דרך לשכנע נשמות להמשיך מהר יותר העולם הבא, אז אני אעשה לשכנע את הנשמה שלו ונבדוק אם זה באמת פועל. ואם זה יפעל, זה אומר ש... הדרך שלך לגלות את זה היא להרוג אותו. לא צריך להרוג אותו. זה טיפה יכאב, אבל זהו. תראי, שיר, יש מצב שתגלי משהו שאת לא רוצה לדעת לגבי קיום הנשמה שלו בתוך מכל מתכת. יש מצב שמלכת העורבים כן תרצה שהוא ימשיך הלאה. אוקיי, רגע. אבל זה רק יכול להיות לתת פריוריטי, בסוף כולם ממשיכים, זה רק... זה המסלול המהיר, את מכירה את זה? זה לא באמת, אבל הגוף של סם. רגע, מה אנחנו מנסים? אוקיי, רגע, אירן, אני יכול לזרוק רליג'ן על השטויות ששיר אמרה עכשיו? מה אתה חושב? מה אתה רוצה? אני רוצה להבין, האם היא באמת יכולה לדעת אם למישהו יש נשמה, אם היא תדבר עם הנשמה שלו והיא תשכנע אותה להמשיך הלאה, אחרי שהיא מתה, אני לא יודע מה שהבנתי מההסבר הזה. אני... זהו, אני גם לא בטוח שקעתי עד הסוף, אז השאלה היא מה שהיא מתכוונת לעשות. זה פלייבור לאקסבלייד קרס, ואז לתת לה אגרוף ולראות האם הוא חוטף 5 נזק מהאגרוף או 0? אם הוא חוטף את ה-5 זה היי! 4 או 0? אם הוא חוטף את ה-4 זה היי! האמת זה לא, זה פחות מזה. רגע, למה אקסבלייד קרס יקבע אם יש לו נשמה? שנייה, אני בוא נקרא בודק את זה. כי הפלייבור שלו... זה חפץ או קריצ'ר? הוא לא חפץ בדיוק, והפלייבור פה זה ש... זה אקסבלייד קרס שיר, זה שהוא מביאה להם את ה... גישה למסלול המהיר, כמו הזה בשדה תעופה שאתה משלם לנהר הנשמות. אתה עובר מהר אצל האנשים, מביאים אותך ישר ללוקיישן שאתה צריך להגיע אליו. לא הבנתי, זה לא קורה רק אם היא הורגת אותם. רגע, אז ההנחה של שיר... אבל היא לא חייבת להרוג אותם. ההנחה של שיר זה שאם הוא... שהיא יכולה להטיל אקספלייד קרס רק על קריצ'רס, אז אם הוא קריצ'ר יש לו נשמה? אם היא יכולה להטיל את זה על קריצ'ר, אז יש שם נשמה שמנסה לצאת החוצה, ואם יש נשמה שמנסה לצאת החוצה, אז יש שם נשמה. רגע. שנייה. זה לוגיקה של שיר. רגע. אני מוכן לקבל את זה בתור לוגיקה של שיר, אני רק מזכיר ש... זה פחות או ידע כללי בעולם, כי אתם בתור שחקנים כולם יודעים איזה מכנית. הכל נחשב יצור. Undead וConstructs הם עדיין קריצ'רס. בדיוק.
ואנדד הם לא חביבים על שיר, היא תרצה להרוג אותם כדי שהנשמה תשתחרר. טוב, בכל מקרה... רק לאנדד אינטליגנטים יש נשמות. טוב, יודעים מה... על פי מלכת האורבים, רק לאינטליגנטים יש נשמות. בכל מקרה זה לא רלוונטי, כי אנחנו לא הולכים לעשות את זה שיר, תנק יו. כאילו, יכול לתקן את עצמו. שיר? לא. אז סם מסתכל כאילו שיר. לא הבנתי מה אנחנו מנסים לעשות. זה לא משנה, רגנר לא מרשה לי. אני אסביר לך בלילה כשנעשה... יש פה דרכים אחרות. אני סומך על רגנר. אוקיי. אתה בוחר בחוכמה. אוקיי, אז מה אנחנו רוצים לעשות כאן, אברוס? אתה רוצה פשוט לקחת את הזמן ו... לעשות דברים? אני רוצה לשנות את החשים שאני יודע, ו... יש לי עכשיו, יהיה לי זמן לחקור קצת את הקיר ולראות מה אני יכול לעשות. לשנות לחשים אתה לא עושה בכל מקרה בלונג רסט? כן, אני רוצה זה, וגם יש לי עוד לחש שאני עובד עליו שיכול לעזור לנו. אוקיי, בסדר, טוב, אז אנחנו יכולים לקחת כאן זמן, אז שאני אדע, אוכל גם לעשות דברים, אוקיי? כאילו, אני לא רוצה להסתובב איתה שהיא ככה. הבנתי. את פשוט לוחמת פיזית, זה משהו שאני רוצה להבין. לוחמת פיזית? מה היכולות שלך בקרב, אני מסכים? כן, איזה יכולות קרביות יש לך? אם יש לנו דרך לעזור ליכולות הקרביות. היא מסבירה שהיא יחסית לוחמת פשוטה. מה שהיא בדרך כלל עושה זה ללכת קדימה, לספוג את המכות שאחרים לא יכולים להתמודד איתן ולהרביץ בכוח. האם רות או... דקסי או סטרנט? סטרנט. סטרנט או דק. גם כשהיא מצבה הנוכחי, שאתם יכולים לראות, היא חזקה. אני חושב שהיא משמעותית חזקה מכל אחד מכם. וואו, אוקיי, רגנר, יש לך דרך להפוך את הנשק שלה לקסום? אוו, כמובן שיש לי, אני שמח ששאלת. אבל אז הנשק שלי לא יהיה קסום. יש לך את הנשק, אני מדבר על הפלוס אחד שלי. אבל כן, יש לי גם את הקסם השני. יש עליך אדמנטייטס פיקאקס. שור, אני יכול לתת לה את הפיקאקס. אבל... לא, עדיף שהחרב שלה תהיה, שהחרב שלה... זה לא משנה כשמדובר בלעקוף הגנות נגד נשקים רגילים. למה? נשק קסום... לא, נשק קסום יעבור את זה. כן, אבל נשק אדמנטייטס לא... נשק אדמנטייטס לא מופיע בתור נשקים קסומים? לא. טוב, אבל בכל מקרה עדיף שיהיה לה חרב קסומה ואתה יכול שיש בפיקאקס אם אתה צריך, כי אתה בדרך כלל פחות משתמש בפיקאקס. זה נשק הפיזי שלך. וואי, זה מוזר, אדמנטייטס ארמור הוא קסום אבל לא הפיקאקס, לא הוויפן. זה כנראה החלטה מכנית מוזרה. כן, מאוד מוזר. אוקיי? אוקיי. כן, אתה תצטדר בלי נשק רגע. אנחנו מעדיפים שתשתמש בלחשים. כן, אז עדיף שתשתמש בלחשים החזקים שלך במקום שתעשה פונק. אוקיי. הלחשים שלך עושים יותר נזק מהבונק שלך. They are not inaccurate. כן, הייתי מציע לך את החיים שלי. כן, שתי 12. תשמעו, יש לי קסמים שיוצרים נשק קסום, אבל בגלל שהם קונצנטריישן והם כולה יעשו פלוס 2 או פלוס 3 לנשק. האם אתה רוצה משהו יעיל, אתה תטיל אולי וויפן על החרב של אבריל, של אבריל, של דסטיני, וזהו. זה יהיה חתיכת נזק, להטיל עליה אולי וויפן. זה לא דרגה חמישית? כן, היתרון זה שאתה יכול להטיל את זה על נשק קסום אפילו. אולי וויפן, לא רק על נשק. זה הנשק של פלוס 2. כן, על נשק יש לה סיכוי סופר גבוה לפגוע. וזה מוסיף רדיאנט דאמג' שאתם ראיתם שוב אקטיבי בנסיבות מסוימות. ומוסיף לדסטיני גם בונוס אקשן מגניב להשתמש בו שעושה הרבה. דרך אגב, רגנר, אתה יכול ליצור עוד טיליון של בשביל הדון? אני רגע חוזר. עוד טיליון מה? בשביל לעשות את הדון, בעצם? צריך... טיליון. כרגע אתה מחזיק את הטיליון שלי. נכון. עכשיו, השאלה השנייה זה אם אתה יכול לקחת את החרב שלה ולהפוך את זה קבוע לנשק קסום,
ואתה תסתובב כרגע על פטיש רגיל, כי אתה בדרך כלל גם פחות משתמש בזה. פטיש. שור. הולי וופן. לי לא אשתות את המג'יק וופן. כאילו מג' לא מג'יק וופן, אתה יודע את זה. לא מספר לי לה. הוא יכול להיות המיוחדת שלי. הבלדי של הפלוס אחד. שור. אני יכול ל... קודם כל אני יכול ליצור את הטיליון הזה שלך. עכשיו... אני חושב שספיריטואל גארדיאנס יעשה יותר נזק נראה לי מהחרב, אבל תקנו אותי אם אני טועה. למה נעלם אז... ספיריטואל גארדיאנס יעשה יותר נזק מהחרב? כן, החרב בסך הכל זה מוסיף לה עוד 2d8 רדיאנט, שזה אחלה, זה אחלה, אבל הספיריט גארדיאנס שלי עושה 3d8 ספיריטואל וופן, אז כבר עדיף ספיריטואל וופן. כן, אבל זה יכול לעשות היט ותוקפת פעמיים. למען האמת, אם אנחנו פה ואנחנו מדברים מכניקה, אז למען האמת, אני חשבתי על דרך להבדיל בין לחשים מסוימים כמו לחשים מעצבנים מבחינת הניהול שלהם כמו Spirit Guardians, ופשוט חשבתי שכשאתה מטיל אותו, אז הוא עושה את הנזק לכולם, ובתורך, מתי שאתה בוחר, כבונוס אקשן, אתה יכול, אוקיי אקשן, אתה יכול להפעיל אותו שוב, ואז הוא נושא נזק לכולם. כן, אבל אתה מחליש את הנזק בטירוף, אתה מחליש את הנחש בטירוף. כן, כי אתה צריך לבזבז בונוס אקשן בשבילו, ואז אתה יכול לשמש בספירט של וופן. אוקיי, אז אם זה פשוט בתחילת תורך, או בסוף תורך. בוא נשאיר את זה כמו שזה. זה פשוט קקה לנהל ואני שונא את זה. תקשיב, פשוט בתחילת ראונד... בתחילת ראונד. אבל בתחילת ראונד אתה יכול להפעיל את זה על כל מי שנמצא באזור. כן, פשוט מישהו... ואז אם מישהו נכנס לאזור, מפעילים את זה עליו, רק עליו. כן, בדיוק, זה כמו שעשינו עד עכשיו. בתחילת ראונד תפעיל את זה על כל מי שבאזור. אם מישהו נכנס זה אותו נזק תחילת ראונד. אוקיי, אז באמת, כשאתה מטיל את זה, זה עושה את הנזק, בתחילת תורך זה עושה את הנזק, ואם מישהו נכנס לזה כי אתה זזת או כי מישהו נדחף פנימה או זז פנימה, אז הוא חטף נזק גם, כשהוא עושה את זה. כן, שזה בדיוק כמו שכתוב, רק שמחותכים את כמות האדמיניסטריישן בחצי. אחלה. אוקיי. טוב, אז אתם רוצים שאני אכין את ההולי וופן הזה? או לא? דיילייט נראה לי בעדיפות. דיילייט, דון יש לי, כאילו. אוקיי, דיילייט. דיילייט? אני לא חושב שיש לי, אבל אני לא צריך דיילייט. למה צריך דיילייט אם יש לי דון? כמה אור אתה צריך, תגיד לי. אני יכול לעשות לייט, אני יכול לעשות אור אחד עלינו. מי עוד פה יכול להגיד את הלייט? לא, אבל אני רוצה שזה יהיה... רגע, אבל דון זה קונצנטריישן, אני לא יכול להשתמש בזה אם אני אפעיל את זה. אז בגלל זה דיילייט, זה גם דיילייט. דיילייט זה לא קונצנטריישן. דיילייט, אוקיי, אז אין לי בעיה להכין את דיילייט במקום דון, אני אשמח. לא, אז אני אכין את דון. אוקיי, תכין אתה את דון. אוקיי, אני אכין את דון. אז אני אכין גם את הספירט של וופן הזה? ספירט של... הולי וופן? ספירט של וופן, הולי וופן. לא, הולי וופן, כן, הולי וופן. זהו, ספירט של וופן לא מוכן לך תמיד או משהו? לא, זה כן. אז הולי וופן בעצם אנחנו רוצים, נכון? טוב, בואו ננהל את זה לפני הלונגרסט, בקיצור. טוב, אז אני... הולי וופן עליה זה טוב, הולי וופן על... איך קוראים לה? דבר ראשון. סוף סוף מישהו שואל איך קוראים לה? אתם כבר שעה איתה וכזה, איך קוראים לה? דרך אגב, מה שמך? כן, היא אומרת לכם פורשה, פורשה דזוס. פורשה? קוראים לה פורשה? אז גברת פורשה הם... איך את בסט תקיפות מהירות? יכולה להדגים לנו רגע? זה מה ש... זה בשש שניות. ערן, פשוט תן לנו את כל הסטארטים שלה וזה, תן לנו את הדף דמות שלה. אם אנחנו צופים בתוקפת, אנחנו אומרים לדעת מה. כן, היא יכול, היא עושה לה מולטי אטאק 3, היא צ'מפיון. מולטי אטאק 3? אז כן, עדיף לשים, עדיף לשים עליה הולי וופן. ספיריטואל, לא, הולי וופן. הולי וופן, הולי וופן. זה... וואו, זה מדהים עליה. אוקיי, אנחנו רוצים לתת לשיר את השיקוי שמאפשר לה לישון?
או לשמור אותו לעתיד. אנחנו יכולים להתמודד בלי היכולות המיוחדות של שיר בקרב, נכון? לא, אם אנחנו נלחמים עם דרקון, אז לא, אנחנו לא יכולים. אוקיי, בסדר. אז מישהו עוזר לי להביא את השרשראות לכאן? שרשראות למה? להכין את ה... טיליון בשביל עבור. זה לא יספיק, אתה צריך משהו בשווה 100 זהב. זה לא בשווה 100 זהב? כמה פלדה יש שם זה? 20 אולי, בלחץ. פיין, אז אני פשוט אשתם... אז... עבור, תביא לי 100 זהב. וזהו. 100 זהב הוא שלך, זה מי שלי. מה? תוציאו מהבור, 100 זהב. הטיליון, אני קניתי לעצמי, אבל בסדר, אתה נוציא מהבור שאני אביא לו. אבל רוסן שלי ושלך בקבוצה, חוץ מהדברים שלי. אוקיי, אז אני פשוט מוציא... אלם, תוריד מהזהב, מהזהב בקבוצתי בבקשה. אחלה. טוב, אז אני אתחיל לעשות קשקושים של הוקוס פוקוס, בלה בוקוס, ולהזיז את הידיים ולמלמל מילים של כהנים שאף אחד מכם לא קדוש מספיק כדי להבין. היינו סלסטיאל. כולם מדבר גמדית. אבל זה... היי, זה גמדית עתיקה. יש פה עוד מישהו שדבר גמדית? יאללה, יאללה, גם כן גמדנו. זה גמדית קבועה. עכשיו הוא עושה לי את הלחש שמאפשר להבין דברים. שיר, הנה, גמדית עתיקה. אוקיי, אז אני אשתמש. אז ערן, לא מפריעים לי במשך שעה? אני יכול להטיל את זה? עוברת שעה, אף אחד לא רוצה לעשות משהו אחר? לא, שיר עינה, שיר עושה שורטרסט בשעה הזאת. אוקיי, קבלו כולכם שורטרסט בזמן שרגנר עובד. וכן, אתה... ברור. אנחנו עושים כזה מין מונטאז' כזה של רגנר ככה מוריד את הטיליון, שם אותו ליד, עורם את הערמת זהב, וכתורים אותו כזה עושה את הטקס, ולאט לאט הערמה מתחילה להשתנות ולנזול, וליצור את הצורה הזאת מאוד דומה. הזהב פשוט נראה כמו זהב מותח, והוא בעצמו נוצר בצורה של הטיליון עד שהוא מתגבש בכלל. זה מדהים כמה דברים אנחנו יוצרים ביכולת הזאת. כן, זה יכולת... כן, אני מאוד אוהב את היכולת הזאת של הגמדים. זה כל כך יצירתי אפשר לעשות את זה. אז כן, הנה, בבקשה, טיליון חדש, הישר מהכבשן של מורדים עצמו. נהדר, תביא לי את הטיליון שלי ותיקח אותו. או, מעולה. אז אני מביא לך את הטיליון שלך ונשאר עם הטיליון שלי. אנחנו רוצים שאני אשים אותו בתוך קרינה אלוהית, נכון? אני לא רואה למה לא. תגידי, פורטיה, איך את בתוך לשרוד בתוך קרינה אלוהית? אני לא חושבת שיצא לי הניסיון הזה. שיר, את מכירה הרבה שמצליחים לשרוד בזה? חוץ ממני... טוב, אני האמת. אתה גם בסדר בזה, לא? לא. לא, אני היחידה שמכירה. האמת שגם אני. אתה גם רזיסטנט לרדיאנט? לא, אבל פשוט זה כמעט לא פוגע בי. כן, לא, אני בסדר עם זה. כן, רגלר הוא די סבבה עם זה. גם דסטיני יחסית, זה סבבה. זה פשוט יכול להרוג אותך אם תישארי שם בטעות חצי דקה אל תקשיבי לשיר, אנחנו נחפה עלייך. אז אם אני אהיה דבר כזה, אני אשתדל שלא להישאר שם. אז כי אני רוצה להקיף את הדרקון בזה, ואז אם הוא יתקרב אלינו, אני רוצה לנסות לדחוף אותו לשם חזרה. אז כל עוד זה עובד, אני אתרכז במשרתים שלו, אני מניחה. אוקיי. בואו נדבר קצת משרתים. כן. ראיתי... שלו, כמויות... אני לא יודעת להגיד לכם כמויות, אבל ראיתי כמה סוגים של אלמתים, ערפדים, אולי רוחות, צללים, דברים כאלו. לא הייתה לי יותר מדי הזדמנות. ערפדים זה קל. אולי אם זה אמפרלורד או שזה המשרתים. מה דרגתם? אם הם בן ובן פאר... משרתים של דרקון? או של הפן? השאר היצורים קוראים להם אבא, אמא, או סבא, סבתא, או אח, אחות. לא יודעת. זה ככה רגנר הסביר לנו שהם פועלים. כן. בדיוק רגנר הסביר לנו שהם עובדים עם אח, אחות, אבא, אמא. לא אמרתי לכם שהם קוראים להם ככה, רק אמרתי לכם שזה ההיררכיה שלהם.
זה לא בהכרח השמות שהם משתמשים בהם. זה לא הבעיה שלי שלא הסברת, נכון? זה לא בעיה שלי שאתם קשי הבנה. ואני חשבתי שגבדים הם קשים, לא אנחנו. אני אבזבז עוד קצת זמן לשבת מול הדלת ולהתחיל לחקור הגנות, קסמים. לפי common knowledge של המיתולוגיה, גמדים נוצרו מהארץ על ידי מורדים, אז של יצירי תוצרי האדמה. בגלל זה הם קשים כמו סלע. בגלל זה מברכים אותם פרי האדמה. אז אתם עושים עוד שעה? כן, אני כאילו אשב בזה וכאילו אנסה לחקור את הכספת. אני מניח שאנחנו נסיים למחר, אלא אם כן מישהו מתנגד כי שהיא רוצה לנוח ושירים כמעט בלי לחשים. שור. אנחנו נשתמש בשיקוי שמאפשר שינה, באמת זה לא מאפשר שינה, הוא מאפשר את הבנפיט של שינה. אתה יכול לעשות 8 שעות. רגע, היא יכולה לשתות אותו עכשיו, לא? ועכשיו לקבל את הבנפיט של השינה. נכון? טכנית, שיר לא ישנה כמעט 48 שעות. לא, זה היה יותר, היא הגיעה לדיסי 15. היא מתקרבת ל-70 ו... אני זוכר על פי הדיסי שאני כותב שיש לה גלגול. זה אומר שלפני המפגש ב... לא, אבל... כן. לא, אני לא מחשיב שינה את החלק עם המכונה. עם החלום, כן, אוקיי. אז אוקיי. אוקיי, אז כן, אז היא יכולה עכשיו ממש לשתות את זה ולהרוויח את הזמן. אז כמה זמן היא לא ישנה? זה כמעט איזה 60-70 שעות, לא ספרתי את הזמן, ספר דיסי. 60-70 שעות? היה כבר ימים פה במבוך שהיא לא ישנה 5 ימים ברצף. That takes a toll, man. There is a special magic that help. No, as if they are constitution שלה. איפה השיקוי הזה? חשוב בחור, לא? בבור? אמור להיות בבור. תזכירו לי איך קוראים לו? למי? Watchful Rest. Watchful Rest. כן, אמור להיות לכם כזה ו-comprehend language. Of Waking Sleep כתבנו. Waking Sleep. כן. אני אפילו זוכר מאיפה הוא הגיע. זה נדיר. טוב. בוא נסמן שהוא כבר לא קיים. יש לו הגדרות רשמיות? אני תוהה. כן, שיהיה אז פשוט תשתה אותו. אפשר לומר שהיא שתתה אותו פשוט ב3.5? לא, החלטתם לעשות את זה עכשיו. אפשר להגיד שהיא שתתה את זה לפני שעה. לפני שעה. כן, אז היא שולפת את השיקוי הזה, שהוא למעלה אותו נראה כמו וויסקי סמיך. אז זה פשוט מורידה אותו. אברוס, הגעתי לפרק באילוצים מחזוריים של הוויב ליצירת אנרגיה מקסימלית. אני לא יודעת, לא הבנתי כל כך, אבל זה מעניין. תחום מרתק. אם תרצה אני אשב איתך, אבל תני לי רגע לשבת. אוקיי, אני צריך לגלגל משהו בשביל לחקור את הקיר הזה? כן, לגבי הקיר. לגבי הקיר, אני למען באמת לא סיימתי עכשיו לגמרי על כל הדברים שצריך לעשות בשביל לפתוח אותו, אבל... זו חקירה ראשונית כזאת של המנת של הזה, אז כאילו, יתרון או ש... לא, רגיל. זה יותר עניין של להבין מה הולך פה. אתה בוחן אותו מקרוב, ואתה באמת יכול לראות שהוא כנראה מוטל עליו משהו, כנראה איזה סוג של magic aura, כדי לבלבל את החושים.
ולכן אתה צריך, ולכן רק בזווית העין, בצורה מסוימת, שמת לב שהוא בכלל שם. וכשאתה מסתכל עליו ככה, ננסה להביא את הראש שלך לזווית המתאימה ומסתכל עליו, אז אתה רואה שבאמת יש בחזות קיר שאתה רואה, בקיר תאריכים שחוזר על עצמו, שממשיך דרך הקיר הזה, שחוזר בכל המבוך, בכל הקומה הזאת, יש חריצים מסוימים, משהו שאומר לך שמשהו פה מסתובב, משהו פה יכול לזוז, לפחות בקיר החיצוני, ויש עוד דברים מעבר לזה. אתה יכול לראות משהו משתנה בצבע, בתאורה, מאחורי החריצים האלה, ואתה מזיז את הראש חצי מילימטר בלי שליטה וזה נעלם. חוקר את זה ברמה הראשונית, ואז כזה, אוקיי, כן, אז לפי ההנחה שלך, שמה שאתה יודע על דברים כאלה ומה שכנראה דיברת עליו עם צל, הדלת הזאת היא מורכבת מכמה וכמה מנגנונים בשכבות בשביל למנוע מאנשים להיכנס, ונראה שהשכבה הראשונה היא מכנית, איזשהו פאזל מכני, בנול מכני. אני צריך לפתור פאזל מכני פעם פעם, לא פרובלם. זהו, חוץ מזה, לונג רסט, מה עוד יש לעשות? ערן, אני גם רוצה להמשיך עם המשימה שלי. מה הייתה המשימה שלך כרגע? כתוב לך, נכון? כן, אני מסתכל עכשיו על הנוטס שלי. כרגע, זהו, אם אתה מתכוון האם לגלגל משהו, התשובה היא לא. זה באמת הנקודה שבה אני פותח ליצירתיות שלך, של יש לך סוללה קסומה, אתה ראית שקסם מתאין אותה, אתה ראית שקסם בעוצמה יותר גבוהה מתאין אותה יותר, אבל פשוט להטיל לחשים פנימה זה לא פתרון לטווח החוק. אתה צריך איזשהו, דבר ראשון, איזשהו מקור רציני יותר של אנרגיה, ואם אפשר גם לשכפל את הקונסטרוקציה. וזהו, אני רוצה אולי לבחון את... אפשרות להחליף. אז אני רוצה לבחון את סם, לראות איך הוא עובד. אז אם אתה מבקש ממנו, אני חושב שזה פעם ראשונה שכל אחד חוץ מרגנר רואה את זה, שרגנר מבקש מסם להסתכל על הקור שלו, אז סם כזה פשוט פולט, אין בעיה, ואז יש לו מין ברסטפלייט כזה שמכסה לו את החזה העליון, פשוט נפתח למעלה כמו רובוטריק, ואז החזה שלו כזה גם נפתח, ואתם רואים שבאמת מה שהוא סגור נראה כמו אור עמום מבפנים שמקרין לו ככה לגפיים ולראש ומאיר לו את העיניים. עכשיו זה פשוט, זה נראה כמו הסוללה שהשתמשתם בה בשביל להפעיל את המכונה, אבל זה קצת יותר קומפקטי, אבל יש סביב זה המון המון חיבורים, המון המון כל מיני טכנולוגיה ודברים נוספים, מתקנים נוספים שמכסים את זה, וזה הרבה יותר מורכב ממה שיש לכם תיק. אוקיי, אז אני רוצה להתחיל ללמוד את זה, חיבורים, חומרים, לא יודע, להתחיל ללמוד את זה כדי שאני יכול לייצר דבר כזה. אז אני כן, אז אתה מכוון כרגע לנסות לשכפל את הקונסטרוקציה. למען סם גם יסביר לך שמה שיש לך זה סוללה ומה שיש לו זה קור, כי הוא פועל על על סוג של מאגר מתחדש של קסם שהוא למען לא יודע להגיד לך איך זה עובד באמת, חוץ מזה שבסוף הוא מקבל את האוטפוט כמו שאתה מקבל מהסוללה. אז אתה יכול לנסות אולי להבין איך זה בנוי. אוקיי, אז אני אנסה להשקיע את הזמן על זה, להבין איך בעצם הקור הזה בנוי. הרבה יותר שווה מהסוללה. אז בואו נעשה את זה ככה, כי זה מעניין. אני רוצה רגע לחשוב על איך לעשות את המכניקה המעניינת, אבל בעיקרון
אתה תגלגל משהו כדי ללמוד עליו משהו, ואם תצליח אתה תתקדם, אם לא, you will short circuit one of his features. או וואם, אתה רוצה לעשות את זה ממש high risk, high reward thing. שוב, אני לא אומר הוא יפסיק לתפקד, אבל דברים מסוימים שלו יפסיקו לעבוד או שהוא יאבד אותם. אוקיי. למה צריך לראות, תגיד לי? מה כזה חשוב ראייה? אוקיי, אז ערן, אני רוצה להקדיש שעה, אם אפשר, כי אני מניח שזה לא ייקח לי את כל הזמן, אז שעה מתוך זה אני מקדיש לאטיונמנט, ל-Headband of Intelligent. אוקיי. אז תרשום לי בצד את כמות השעות שאתה יכול להשקיע בזה, ואני אחזור אליך עם מה לגלגל מתי. אוקיי. אז יום למחרת פשוט נצא שעה יותר מאוחר, כי אני אצטרך לעשות לזה אנטיון ובחזרה למשהו אחר. אז עכשיו 6:00 אתם מתכנים פשוט ללכת לישון? עכשיו 6:00? חשבתי עדיין צהריים, אני יודע, 3-4 מספיק. הזמן עובר בדיונים. רגע, שעה אחת עברה בגלל שהכנתי לו את הטיליון, זה אני יודע. זה היה 3-4? ועוד עשיתם עוד שורט רסט. למה עשינו פעמיים שורט רסט? בשיחות איתה וזה, כאילו, היה... הבנתי. אוקיי. מה נאמת, כן, היא גם יכולה לגלגל על זה קצת היט דייס. כן, שתגלגל. זה מצחיק אותי ששירי במקביל קוראת ספר שרלוונטי, כי עם השם שאמרתי של הספר שלה. על אילוצים לוויב כדי לקבל אורחי גל שלי. על מה? אמרתי, שיר קוראת ספר על אילוצים בוויב לקבלת גדלי אנרגיות שונות וצפויות, זה מה שאמרתי. שיר קוראת ספרים של קוסמים ישנים של אברוס והיא לא מבינה כלום, אז זה דופק איזה שמות שנשמעים רלוונטי. אגב, שיר ממלא לי את ה-Ring of Spell Storing ב... מה אתה רוצה? אז זהו, אני מניח ששילדים פשוט. היא תוכל לשים לך שם 3 שילדים ומישהו אחר יצא לשים משהו אחר. כי שיר נגמר להספל פוינט. יכול לשים לך שילדים. אור, מעולה, תנק יו. אני אור לבישי. שילד, תחל לו שניים, תוריד. תחתם לי שניים. שתיים. אקסלנט. מה שנשאר. לא פרובלם. אוקיי, תנק יו. אוקיי, אז אני אעשה כרגע אניטיון ל-Clock of Protection. כן, צדקתי, אז בגדול מחצות וחצי שיר תתחיל לעשות שורט רסט. אוקיי. 8 שעות. כן, כן. מישהו רוצה לעשות משהו נוסף היום חוץ מרגנר שלומד? אני אלמד קסמים. כן, אז אנחנו רוצים להקפיץ את הזמן לעתיד? השאלה אם פשוט שיר כרגע ישנה וכל השאר עוסקים בדבריהם, או שאתם פשוט כולכם הולכים לישון כרגע? לישון? אז בוא נגיד, אם היה 6, attunement זה 7, ואז מתי אנחנו הולכים לישון? אז כולם יכולים לקבל עוד שורט רסט אם רוצים. ואז באיזה שעה אנחנו הולכים לישון, חבר'ה? 7:15. 7:15? לא, עכשיו 7. כן? כן, אתה יכול ללמוד עוד ו... לא, אז השאלה היא כמה זמן... באיזה שעה אנחנו הולכים לישון, שנגיד לרן כמה שעות יש לי ללמוד. בוא, אתה רוצה ללכת לישון בחצות ולקום ב-8? שור. יופי. אחלה, אז ככה. אוקיי. אז 5 שעות. ואז אומר שיש לי 1, 2, 3, יש לי בערך 9 שעות למידה שאני יכול להשקיע בקסם כלשהו. ולשיר יש... דרך אגב, ערן, דבר על זה עכשיו, לפני שאנחנו הולכים לישון, אני מטיל פרייבט סקטום. אוקיי, נזרוק את זה לצ'אט שנראה. אוקיי, זה רק שם. בוא נסגור את הדלתות האלה רק.
אספקט טו. איפה זה? זה בלחשים שלך. את הלחשים צריך לחכות, זאת שאני שם לונג רסט. מי יודע מה יקרה באמצע. אני אשתמש בשורט רסט בשביל להחזיר לחשים. אוקיי, תתאר לי איך אברוס מגדיר את הלחש הזה? יש לו כל מיני פרמטרים. אני חושב שאני יכול להגדיר את כולם. לא? לא, את החדר, אז אני מניח. כן, אז כאילו כתבות של החדר הופיע מה שנראה כזה כמו אשן כזה, סמיך, שכאילו פשוט לא, כאילו, שעשן אפור, שחור כזה, שפשוט הולך כזה בסיבוב מסביב לחדר, ולא, לא נותן לראות. לא, לא, לא נותן להקסמים וכל הדברים האלה, לא divination spell, לא לשמוע לתוך החדר, לא, שסנסורים אפילו, ושלא היה אפשר לעשות פלנר, ג'אמפינג, ופה. זה לא מחסום פיזי. לא. לא, זה לא מחסום פיזי, זה פשוט פלייבור. אני אומר שזה כאילו עשן. כן, כן. שום אותך? לא, זה גם מתואר ככה. הנה, אפשר תשלח את מלודי לתקוע את הדלת של פה למטה עם המקל שנשאר במקום שלך, עם אובה ולרוד שיש לנו. אוקיי. נראה לי, יש לנו. אתם עושים משהו מדלת השנייה? סם, אתה יכול לשמור שלא פותחים אותה במקרה בלילה? לאיזה כיוון פותחים אותה? זאת שאלה מעניינת באמת. סם, אתה יכול לשים את היד שלך להחזיק את הדלת ולנעול אותה? או זה, או שאני פשוט שם את הכיפה ליד הדלת, מה? למען האמת, אני נוטה לחשוב שנפתחות פנימה. טוב, רגע, יש לי את הזה של שדפקים איתו בהרים. פיתון. כן. אתה רוצה לשים יתד בדלת? כן, אני רוצה לשים יתד בדלת. יתד בדלת אחת, עם מובבל רוד בדלת שנייה. איזה יופי. אוי, גם סם, כאילו סם ויתד. כן, סם ויתד בדלת אחת. כן, סם ישען על היתד. אין לו בעיה עם זה. כן, מלודי נתלט הפוך על מהמובבל רוד, לשמור. על הדלת השנייה. וגם את קלושי יבוא, שישן גם. כן, אני פשוט, זה נהדר לדמיין את זה כזה של שיר הולכת לדלת האחת וכזה, אברוס ושיר הולכים לדלת אחת כזה, אברוס טינג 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 ושיר כזה קליק ואז פשוט ככה פוף מלודי והיא לקחת מלודי ושמה אותו על האימוב בולרון ואנחנו רואים את מלודי עומדת לאיזה שבריר שנייה ואז כזה ואז אתם ניגשים לדלת השנייה וגם כזה טינג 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 ואז כזה, ושיר כזה סם כאן, שב, וכזה, טרח, גוד בוי. יופי, אנחנו מבינים. לפני שאני הולך לישון אני עושה עוד משהו אחד. רגנר קורא הברך ומתפלל למורדין. אנה מורדין, הסרט ההשתלטות העוינת מירושה של שיר והגן עליה, ו-I will try divine intervention. אוקיי. Ooh. You are asking God to help Shir. That's adorable. That's great. Nope. That's a love. Nope. Nope. Well, nope. Maybe next day. אתה מתפלל, אתה מתפלל, ואז אתה לא בטוח אם אתה שומע את זה באמת, אבל או שאתה מדמיין את זה, אבל בראש שלך יש קול שאומר The God you have dialed is unreachable at this time. שיחה ממתינה. אולי There are 596 clerics in line before. או ששתיתי יותר מדי, אל גמדים או ששתיתי פחות. לנוחותך, אנא, השאר מספר ונחזור אליך בהקדם. יש את הרעש של מודם ישן. אם לא, אם לא תשאיר מספר ותנתק, אנחנו נשמיע לך מוזיקה מתנה מעצבנת. המוזיקה המתנה של מודם. תפילתך. זה פרטישים עליך. קול של פטיש. זה יהיה דאבל בייס נורוויג'ן דאט מטל. תפילתך חשובה לנו.
אני אמשך להתפלל. כן. איך הגיבל לנו, זה מדהים. אוקיי. יאללה, עשה את הדברים שלך שחר, יש לך זמן. אוקיי, אני לא יודע אם אני מורגלגל, או אם בכלל. אמרתי לך תרשום בצד כמה שעות אתה משקיע בזה, ואני... יש לך שבע שעות. חשבתי חמש. יש לך חמש של מאומצת ושתיים שלא מאומצת, אז... כן. אוקיי. פשוט תרשום את זה בצד. רגע, מה זה למידה לא מאומצת? זה כזה... אני אסתכל, אבל... לא, אני חושב... תעשה חישובים, תעשה חישובים. זהו, דבר כזה זה... כל עוד הוא לא משתדל לחפור יותר מדי, אני מניח שזה מה שהוא יעשה, אז זה לא יחשב פעולה מאומצת. הבנתי, אז זה... שבע. לעשות את זה בחפיף, סבבה. לא, זה יותר כזה, הנה מנגנון מורכב, בוא, let's sketch it out, ננסה להבין מה מחבר למה, מה עובר פה, מאיפה האינפוט מגיע, למה זה שם. לא, אז שבע שעות. שבע שעות. כן, מה אני מגלגל? אני אמרתי לך, תן לי רגע להגיע לזה ואני אחזור אליך אחר כך. הבנתי, אוקיי, סורי. אני כנראה פשוט אשלח טקסט אחר כך שאני אחשוב על זה. שלח לי טקסט, אין בעיות. אז אתם פשוט עכשיו הולכים לישון? כן, אברוס כותב, שיר קורא את הספרים כי השיקוי לא מאפשר לה לישון, מאפשר לה רק את הבנפיט של לונגרסט. היא לא ישנה, את חלק מהגדרת השיקוי. אז, למען האמת... קצת אחרי שמונה אנחנו רואים את רגנר, אנחנו רואים את רגנר יושב מול סם, וסם כזה יושב על הדלת עם החזה פתוח, ככה מסתכל על מה רגנר עושה מדי פעם, ככה מנסה לעקוב, ואנחנו אולי רואים את רגנר כזה ככה מצביע על איזשהו צינור בפנים, זה ככה מסתכל על הסקיצה שלו, זה מוביל את האנרגיה מכאן, ואז עושה כזה מפה, שם, וחוזר לו להבין. ואז רגנר כזה, אתה שומע צעדי הליכה מסדרון בחוץ. אי אפשר לשמוע אותנו כשאנחנו מדברים פה. רגע, הוא חוסר סאונד לכל הכיוונים? לא. כן, חוסר סאונד לכל הכיוונים. אז אתם רואים את רגנר עובד ועובד, ואז אתם לא שומעים את זה. רגנר אולי שם לב לזה, אבל סתם בהחלט מרגיש את זה. זאת אומרת, אני חושב שמישהו כבר ניסה לפתוח את הדלת. אוקיי, אני מסתכל מהר. הדלת היא נפתחת אלינו, או לכיוון השני? אברוס תקע שם יתד כדי שתחזיק טוב, ואז שמתם על זה את סם ששוקל איזה 300 קילו כדי שיחזיק את זה. אוקיי, אז אני פשוט מעיר אותם. היי, תתעוררו, יש לנו אורחים. אוקיי, אני לוקח את קלו ואני אומר לו קלו, אני מצטער, מעלים את זה ואני מתחום לרפא מאחורי הדלת, תקל ואז מעלים את זה. אוקיי. אתה לא מסתכל דרכו, אתה פשוט אומר לו לתצפת ואז אתה עושה לו חזור. אני כן מסתכל דרכו ולעשות את זה. אני שואל מה אתה עושה? להסתכל דרכו, כדי ש... אוקיי, אז בנקודת מבט שלך אתה מסתכל עליו ואז אתה עוצם רגע את העיניים, וכשאתה פותח אתה מסתכל דרך עיניים עם זווית ראייה הרבה יותר רחבה. והכל נראה לך נורא פיש אייד, אבל הפרטים בולטים, הכל הרבה יותר ויביד. אתה מסתכל על עצמך ועל שאר החבורה, ואז אתה מכוון וקטורית החוצה, פוף פוף, מין פלר כזה, כמו של פרי פייר למען האמת, פשוט עוטף את הראייה ואז נעלם, ואתה רואה את המסדרון בחוץ. לאיזה כיוון אתה מכוון אותו? לכיוון... איך שלכיוון הדלת אז פחות או יותר ככה. כן, פשוט כאן כזה, כאילו, או כזה ולמעלה, כמה שאני יכול. כן, זאת אומרת, מכאן לכאן. כן. אז פוף, ואז יש מה שנראה כמו שני ערפדים כחושים לבושי סחבות עומדים מול הדלת, ובפוף שהוא מופיע הם כזה אז מסתכלים עליו לרגע,
אתה נותן לזה כמה שניות ואתה מחזיר אותו, או שאתה משאיר אותו להסתכל? תשאיר אותו, אם אני רואה שהם פתאום תוקפנים. אז כן, נשאר כזה כזה קצת מרחף באוויר, הם מסתכלים עליו ואז הם אחד מסתובב אל קלו ומתחיל ללכת בזהירות לכיוונו כאילו הוא צד ציפור ומפחד שהיא תברח, היא ועושה תנועות פתאומיות, בזמן שהשני די זז באותה מהירות אחורה אל מעבר לפינה של המסדרון. אוקיי, קלו ירוץ קדימה, יתעמק ממנו בעזרת היכולת של נורא טאקוף אופורטוניטי פליי ביי. כן, פליי ביי, ופשוט יעוף למסדרון וצפונה. אוקיי, אז מה שקורה עכשיו, נעשה רגע פאוז, כי זה הכל קורה מאוד מהר, ולא צריך ממש להראות את זה. אז קלו, הערפד הראשון מנסה כזה לתפוס אותו, ואנחנו רואים את קלו עושה לי כזה ברול רול באוויר מתחת לידיים שלו, ואז עונה שמאלה אל תוך המסדרון. הערפד ששם שכבר הספיק ללכת כמה צעדים אחורה, קולט שהדבר הזה בא לכיוונו ומתחיל לרוץ חזרה למפה שהגעתם. אתה ממשיך לרדוף. אני כאילו אני לא משיג אותו, אבל אני כן. אני מזכיר לך שיש הגבלת טווח לזה. נכון, משפט. כן, אז מהפיט. אחרי מהפיט, אני שוב כאילו יפנה כזה לכיוון אחר ויעלם. רגע, מה באמת ההגבלות המדויקות לתקשורת ו... 100 פיט. 100 פיט ממקומו הנוכחי של אברוס. אבל יש גם איזה 1,000 פיט מראייה או משהו, לא? שום 100 פיט יכול... אוקיי, הטלפתיה והראייה הם עד 100 פיט. טוב, אז ברגע שאני רואה שאני... שאין לי בעיה, אני פשוט גורם לו לפנות לכיוון אחר ולהעלים אותו. יכול להיות של דסטיני יש טווח הרבה יותר גדול. ודסטיני. אז כן. אם לקחה אינבוקשן מסוים. אני אומר מה קורה כרגע עם קלו. הוא רודף אחרי הערפד שרץ צפון למסדרון ואז הוא פונה מזרחה. הוא בא לפנות צפון השוב ואתה קולט שאתה מתחיל לאבד סיגנל ואז אני מניח שאתה אומר לו פשוט להמשיך עוד כמה מטרים לתוך המסדרון איפה שהערפד לא יראה, אתה מחזיר אותו. אז זה מה שקרה בינתיים. יש לנו חבר'ה הערפדים בחוץ מחכים לנו. זה בסדר, הם לא ימצאו אותנו. כל עוד הם בחוץ ולא בפנים הכל בסדר. הבעיה היא שהם יכולים לעשות לנו מערב. זה בעיה של מחר בבוקר. אלא אם כן, זאת תהיה בעיה שלה. לא בכך בכך. אם אנחנו יודעים שהם שם, אנחנו יכולים לעשות שהם מערב. כמו שאנחנו יכולים, אנחנו מכירים קצת במקום, אנחנו יכולים כולם להיכנס לתוך הבור וששיר תגרגר אותנו למקום אחר. אנחנו קצת מכירים את המקום? הם פה שנים. בסדר, אבל אם הם חושבים שאנחנו פה... ערן, הקול של ההיגיון שלך לא מקשיב לנו כי אנחנו אין קרקטר כרגע. תראה, לא יודע, זה סתם רעיון של כאילו אם אנחנו רוצים לברוח מה זה. כאילו כן, סם יצטרך להישאר פה כי סם לא יכול להיכנס לבור, אבל אפשר לבוא ולהוציא אותו מפה. אפשר תמיד לעשות אינלארג' על שיר ואז היא תוכל להשתגר יחד עם סם. או שאפשר להסתער על הסכנה עם הוורהמר ולהקות בזדון. כן, אפשר פשוט לחכות מאחורי הדלת לפתוח אותה. באמת שכן, אנחנו כאילו אם אנחנו פותחים את הדלת ופשוט להפציץ זה כאילו אנחנו יכולים לעשות את המון. כן, מסתתרים פה. זה בסדר, אנחנו בטוחים עכשיו. טוב, תחזרו לישון, אני אודיע לכם אם הם יחזרו. אז דסטיני, אני זוכרת שהיה לנו חבר קיירו שהיה לנו גם יצור דומה לשלך שהוא יכל לתקשר איתו ממש רחוק, את יכולה גם? לא, עד מהפיץ. רגע, את לא מקבל את זה... אותו החוצה. את לא מקבל את זה מובנה מהפקט אוף דה צ'יין מאסטר? לא, זה אינבוקיישן. זה ממש דבילי, אבל בסדר. כאילו, אתה מתמחה בזה, אבל אתה יכול גם רק עד מהפיץ. זה למה אני מעדיף את הפלאדין סטיד, כי אתה יכול לקחת כלב עד קילומטר ממך, שיולך לבדוק. איזה אינבוקיישן צריך?
voice of the master או משהו? לא, voice of the chain master זה מה שאפשר לה לדבר דרך זה. יפ. יש שם משהו כזה, אני לא זוכר איזה בדיוק. אני יכול לבדוק. לא, זה בדיוק מה שזה. זה מאפשר לך לתקשר איתו ולראות דרכו ולדבר דרכו on this plane of existence. נו, אז צדקתי שזה ה-voice of the chain master, מה אתם עובדים עליי? אני פיקפקתי בזיכרון שלי בגללכם. יש לה את זה או אין לה את זה? יש לה. יש. את יכולה לשלוח אותו לבדוק בשבילך. יכולה להוציא אותו בלתי נראה, את יכולה לשגר אותו מחוץ לדלת בלתי נראה. את גם יכולה לקנות לו כרטיס ככיוון אחד בחזרה לגיהנום שהוא הגיע ממנו. אתה מוזמן לך לגיהנום שהוא הגיע ממנו בעצמך. עזרא כזה עומד על השולחן במרכז החדר, ופשוט ככה, הוא עומס כמו קוף מדובלל כזה, ומסתכל מדסטיני אל אברוס, אל שיר ככה, מכולכם, הוא מבין שאתם מדברים, עליו, והוא נראה מאוד מתלהב מהרעיון. אני אציא אותו מהחדר בלתי נראה בקלות, ושהוא יסתכל פשוט... כן, הוא מספיק חכם כדי לעקוב אחרי הערפדים? הוא מאוד חכם. יופי. יותר מדסטיני נראה. אל תגידי את זה, אני בטוח שהוא לא יותר חכם ממך. את פשוט מפקפקת בעצמך. נראה יותר חכם משיר, יותר חכם מרגנר, כנראה. את אומרת, יש סיבה שהוא דווקא איכשהו ה... דביל הזה עשה עסקה עם הפלדין. ושיר לשאלתך זה אימפ, כל האימפים הגיעו מהגיהנום. את מכירה פעם אימפ שהגיע ממקום שמח וטוב לב? כן, אבל יש כאלה שעוברים לשם, אבל יש כאלה שמצליחים לעבור וכבר לא אימפים. אבל הוא אימפ! אבל לדעתך, היא לא משרתת שטן. היא משרתת את מיסטרה. כן, אז איך זה ביכול? אז השטן, אז מאיפה מגיע האימפ שלה? נכון, האימפ חייב להגיע ממיסטרה. האימפ מגיע ממיסטרה. מיסטרה היא לא אחראית לשטנים. ערן, אפשר לגלגל איזה רליג'ן? מה אתה חושב? מה אתה מנסה לך להבין? אני מנסה להבין, האם האימפ הזה באמת יכול להגיע ממקום אחר? שנייה, מההתחלה אני רוצה לאפס את זה, כי זה נראה שזה חזר על עצמו הרבה מיוחד עכשיו במפגש הזה. אל תבקש ממני לגלגל סקיל, תגיד מה אתה מנסה לזכור, להבין, לחשוב, ככה. האם רגנר יודע משהו? הבנתי, לבקש ממך לגלגל סקיל, אוקיי. אוקיי, אז מה שאני מנסה להבין, זה האם מקום המהולדת של האימפ עם הגנום, יש עוד מקום אחר שהם מגיעים ממנו, או שהם רק מגיעים משם, ולמיסטרה יש קשרים בגנום, כי היא יכולה פשוט להביא אימפים לאנשים שהיא בוחרת. גרגל הקנה. או שכל אחד יכול לעשות את זה. גרגל הקנה. אוקיי. 15. כן, הדיסי היה מאוד נמוך. כן, אימפים ברובם ככולם הם דבלס. ההום פליין שלהם זה The Nine Hells, אבל כפי שראית, אני בטוח לא אשף אחד ולא שניים, לזמן אחד זה ממש ממש קל. אוקיי, זה שאלת הקסם זה בסדר, זה לא משנה את המקום שהוא מגיע ממנו, יכולה גם לזמן אותו מהגיהנום, כל אחד יכול לזמן שד מהגיהנום. עזיז עם השד שפשוט משרת אותה. כן, אבל סטנים ושליב זה לא בהכרח קבוע, יש מקרה קצה. זהו, צריך להבדיל שאנחנו בעולם שלנו רגילים יש מלאכים ויש heaven ויש underworld ויש שטן, אבל זה לא נכון ככה בפורגוטן ריאלמס. בפורגוטן ריאלמס יש לך את the nine hells, יש שם המון סוגים של devils, ואז יש לך אביס עם המון סוגים של דימנס, ואז יש לך את, את סלסטיה ועוד כל מיני מישורים עליונים עם כל מיני סוגים של סלסטיאלס. הם לא באמת, הם לא באמת מלאכים, ואלו לא באמת סטנים כמו שאנחנו מכירים מהעולם שלנו. אז אני אשאל אותך רגע שאלה, האם הסטנים והשדים האלה יש שם גם גוד בין היתר? לא, אלו שמגיעים מה-Nine Hells או מהאביס הם בהגדרה evil. כמובן שלכל כלל יש יוצא מהכלל, אבל זה הגדול. מעולה, אז אני נותן לכם... בגדול, אם דביל מפסיק להיות איבל, אז הוא כבר מפסיק להיות דביל.
מעולה, אז זה בדיוק ההרצאה שאני נותן לכם ו-educate you. אז אתם מבינים, אימפ הוא רשע מעצם היותו אימפ. אם הוא לא היה רשע, הוא לא היה אימפ. לא, חשבתי שזה על דביל ככה, לא ספציפית על אימפ. לא, זה גם, זה על כל הדבילס. זה על כל דבילס באופן כללי, ואימפים נכללים תחת ההגדרה הזאת שיר. אבל איך אתה יודע אם אימפ לא הפסיק להיות אימפ בכך שהוא כבר נהיה לו איבל? כי אנחנו רואים אותו שהוא אימפ. אוקיי, אני רוצה להוסיף על זה של כנראה לרגנר יש ראייה מאוד מאוד שחור לבן בהקשר הזה של יש טובים ויש רעים והם רעים ואנחנו טובים וככה זה נראה והאלים אצלנו והשטנים שם, אבל כנראה שלדסטיני בתור טיפלינג מאיפה שהיא הגיעה יש אולי ראייה קצת יותר של ספקטרום בהקשר הזה של גם כשאומרים evil זה לא בכך אומר אני רוצה להשמיד את העולם. אין, לא צריך את הקומנטרי הזה. אין evil. אנחנו יודעים שרגנר גזען, הכל בסדר. העולם שלנו גזעני. דסטיני, הוא לא מבין שאני יודע את אותו דבר, שלשנינו יש דם ממישורים אחרים, זה אותו דבר בגדול. דסטיני זה לא אני גזען. ככה העולם שלנו בנוי, התעוררי. אתה כרגע בקצת שדים. אני בטוח ששיר אתה גם סלסטיאל עושים דברים לא הכי נחמדים בעבר. כן. אבל הם לא איבל, זה אומר שהם לא חצו את הקו. אבל תקשיב, לדוגמה סבא של אימא ואבא אמרו שהוא היה פלנטר, ובגדול אני, ובגדול לפי מה שקראתי, הם מחסלים הרבה מאוד מאוד אנשים, פשוט משמידים אזורים שלמים. Well, אפשר תמיד להסכים עם הדברים שלהם, אבל... טוב, למען, אני בטוח שבאמת אולי שיר יכולה להיזכר בסיפורים שסיפרו לה על סבא שלה, של כן, הוא השמיד את הכפר הזה, אבל הרוב שם היו רעים. כן, היה קצת collateral damage, אבל it was necessary for the greater good. לפעמים אתה צריך להגיד לי שמידנייט היא טובה? לפעמים אתה צריך להשמיד עיר בשביל להיפטר מכת אחת קטנה. אפשר להוסיף על זה שדבלס עוצרים מהדימנס להיכנס ולהשמיד את כל היצירה. אני רציתי לא לדבר על זה כרגע, אלא אם כן מישהו ישאל על הפרטים הספציפיים מאוד של The Blood War. Two wrongs don't make it right, יואל. But two wrongs can make a heist. כן, אבל רגנר, אתה צריך להבין, חלק מהתפקיד שלנו בניתור שלנו, משאיר מצביעה על עצמה, וחלק מ... ואברוס, אני בטוחה שיש לו יד בזה, הוא להכווין את הנשמות למישורים הנכונים כדי לשמור גם על מאזן כוחות. אתה לא יכול לשלוח יותר מדי לסלסטיה, כי אז הם ירביצו יותר מדי חזק לאלה שבתשעה, ואתה לא יכול לשלוח יותר מדי לתשעה, כי אז הם ירביצו חזק יותר למשוגעים, ואתה לא יכול להביא למשוגעים יותר מדי, כי אז הם ישתגעו יותר מדי. שיר, אני מתכוון לזה בדרך הכי טובה, אבל הדברים שאת מדברת עליהם כל כך הרבה יותר גדולים בספקטרום הכולל שלהם מכל מה שאני או את יכולים להשפיע עליו ולשנות אותו מכדי בכלל לחשוב שאנחנו יכולים לעשות את זה, אז אל תתייע. כן, לא, זה נכון, אני רק בורג במערכת, אבל זה מערכת ענקית. שיר מוזמן לגלגל היסטוריה או רליג'ן ויתרון. אני רק בורג קטן. היא שוקל להכין מחר לוקייט קריצ'ר בשביל לעשות לוקייט לדרקון. נייס. אוקיי, אוקיי. תשמע, אני רק רוצה לדעת מה התוכנית כדי שאני אדע איך להגיב ahead of time. אז אני שוקם פט, כאילו, רק אם אתה... אני רק אומר את זה בזה, כאילו, בלי קשר. טקטיקה לגיטימית לחלוטין. רגע, רגע, אלון, יש לך את הגרסה המשודרגת של המיקרוגל? הגרסה המשודרגת, זה מה זה תזכיר לי? זה הפורס קייג'. אה. אז יש שצריך הצלה כדי להצליח לצאת ממנו ב... אמצעים משונים ומשונים כמו שתגרות. כן, אפשר רק לעשות טלפורט החוצה. כן. פורס קייג' אתה צריך הצלה כדי לעשות טלפורט. פורס וול אתה יכול לעשות טלפורט בלי הצלה. פורס וול. אני מניח שאתה לא רוצה לגלגל? זהו, אתה רוצה לשאול, אתה מגלגל או לא מגלגל? אני מגלגל. כן, אבל שיר מוזמנת לגלגל רליג'ן או היסטוריה ביתרון. טוב, זה קסם של רמה 7? זה קסם של רמה 7 פורס קייג'? יש לי קסמים אחרים לרמה שבע? כן, אתה מעדיף דיסיניגט, הבנו את זה כבר. כן, זה היה קיפ היי.
שמונה שלמים? שמונה. באמת, רליג'ן היה יותר טוב? לא, זה אותו דבר. כן, לשיר יש כל מיני סיפורים על סלסטיאלס שעשו דברים שאמרו כנחוצים ושאולי בנקודת בת אחרת יראו כמו אסונות, אבל שום משהו מאוד מאוד ספציפי. בכל מקרה, הנקודה שלי היא שאנחנו בורג מאוד קטן במערכת הזאת, ולכן את כל השיקולים האלה של המלחמה, הכלל שמימית שאת מדברת עליה, זה לא משהו שאנחנו יכולים אפילו להבין אותו איך ולמה, ולכן אנחנו צריכים לפעול לפי המטרה שלנו. כל אחד מאיתנו יש לו את המטרה שלו שהוא נמצא לכאן, והמטרה שלי היא להכות בזדון ולעזור לממלכת הגמדים לחזור ולגדולתה. אבל לא אומרים שאני מבינה איך ולמה, זה התפקיד של הבירוקרטים שלנו. הבירוקרטים שלנו אומרים כמה ולמה. ולפעמים גם איך. אוקיי, אז לא, זה לא אמור להיות ככה. את אמורה למצוא... יש מערך בירוקרטי. שיר, את אמורה למצוא את המשמעות שלך בליבך. רק את יכולה להגיד למה את כאן ולמה נועלת. אל תתני לאנשים אחרים את הכוח להשפיע על הייעוד שלך. את מבינה למה אני מתכוון? אבל אם מרדין אומר לי, אמרוס, אני צריך שתיצור משהו בשביל זה. האם זה לא ייעוד שהוא נותן לי? מאיזה שור שיר מגיע? שיר מגיע מהשד אפל, אבל היא בעיקרון הולדה פה ב... אבל המקור שלה, המקור הסלסטיאל. הסלסטיאל שלה? אמרתי שסבא שלה הוא פלנט אר, ויותר מזה לא התעמקתי. אתה רוצה? יש לך המלצה או שאתה רוצה שאני מהר אחפש ואגיד לך? תרגיש חופשי לחפש, תרגיש חופשי להגיד. זה פשוט משנה למה שרציתי להוסיף. אוקיי, אני אגיד לך. אבל רוצה לשאלתך. זה לא שהוא נותן לך את הייעוד שלך, זה הוא עוזר לך להבין מה הייעוד שלך. אוקיי. אתה מבין? האלים... אוקיי, האלים הם ישות עם מטרה גם אבל, נכון? יש למרדים מטרה. יש, ניתן דוגמה קיצונית ותסלח לי על זה, לא, יש לה מטרה. אוקיי? לא משתלטת על עולמות. היא משתמשת באנשים כדי להשתלט על עולמות. האם המטרה של האנשים האלה היא להשתלט על עולמות? או לא, כשיאלה, מחליקה אותם. אני אגיד לך. בסופו של דבר, הרצונות והצרכים של האלים זה דברים שקשה מאוד לבני תמותה כמונו להבין בכלל מה הם רוצים. כל מה שאנחנו יכולים לעשות זה להבין מה הם מייצגים ולנסות לשרת אותם במיטב דרכנו. ולפעמים האלים גם מסכימים עם מה שאתה עושה ונותנים לך את הכוח לעזור להם כדי שתגשים את הייעוד שלך שהוא היה לעזור להם. אתה עוקב אחרי עד לכאן? עוד יותר. מעולה. אז הנקודה שלי... אני מבין לך את הכוח לעזור להם. שזה בסופו של דבר עוזר לך, כי זה הייעוד שלך. נכון. עכשיו, כמובן אתה צריך בסופו של דבר לא להתפתות, כי יש גם אלים מרושעים, יש כל מיני ישויות שהן לא בהכרח טובות, ולכן, למרות שהאלים מנסים לעזור לך, יש גם אלים שינסו להטעות אותך. ועל כן אתה צריך לדעת לבחור את האל הנכון שיראה לך ויעזור לך להתפתח. ולעלות לבלים בקדושה שאתה ממש אוקיי, אבל אז מה שאתה אומר נשמע נחמד, אבל זה נשמע משהו שמתאים לאיש קודש, אבל אני לא איש קודש, אני מתעסק בוויב עצמו. אבל זה לא מאוחר מדי להאמין. אני מאמין מאוד ברייבן קווין, היא המלכה בבית שלי, שהיא לירמיד הקווין אוף פאקינג ראן. כן, זאת אומרת, אולי לא בהכרח ראית אותה מתישהו, אבל אתה יודע איפה היא גרה. כן, אני יודע איפה היא גרה,
כאילו היא פשוט מאוד מאוד חזקה עלינו, אבל היא יותר אדם של לקחת מה שאני יכול וללמוד מה שאני יכול, ואני לקח את הכוח שלי בעצמי. מאוד אלפי, מאוד אלפי. טוב, אני רק אגיד לך שזה כמו שאתה ראית שצם עכשיו שהוא חזר בתשובה וראה את האור של מורדין והחליט ללכת אחר ליבו, גם אתה יכול לעשות את זה, זה לא מאוחר מדי. אני לא נכון, יש לי הערכה וגם מסוימת במורדין, מורדין, של יצירה, יצירה זה המון דברים, זה גם דברים שאני מתעסק איתם, בסוף. חוץ משהו לא עונה לתפילות ותמיד תפוס הקו. לא, הוא ענה לתפילות, הוא ענה כבר פעמיים לתפילות שלו, אם אני זוכר. א', הוא ענה לי פעמיים, וב', הוא אל מאוד עסוק, זה יהיה יהיר מאוד לצפות שיענה לך לכל פעם שתבקש. אז שמעת על מיסטר? רגע אחד. אני רק רוצה לציין שזה דינדי, ואנחנו לא באמת מונותאיסטים, כי אני נשארת יותר מאל אחד. כן, כאילו אין שום סיבה, כאילו יש אלים דבר קיים, זה לא הגיוני לשרת מישהו שהוא, כאילו זה הגיוני לשרת את מורדים מתי שאתה יוצר דברים, זה הגיוני לתת פעילה למורד שאתה יוצר, זה הגיוני להתפלל למיסטרה מתי שאתה קשור לקסם, זה הגיוני, כאילו יש המון דברים שזה מאוד הגיוני לעשות. כן, אבל מה אמרת? רגע, אבל שנייה, קטעו לי את... רגע, מה אמרת עכשיו? שתוסיף איזה לבל אחד מורלוק. אני לא צריך, כי אני לא צריך לעשות עסקה כדי שיתנו לי את הכוח שלי. הכוח מגיע מעצם האמונה שלי, אני לא צריך להיסחט על ידי חוזים ודברים כאלה כדי בעצם לקבל את הכוח שלי. כי הכוח שלי הוא למעשה. האם את לא חת... האם את... לא? האם את לא מחויבת לכל מיני תנאים כאלה וכאלה שאם תפרי אותם יקה בך ברק? לא. או משהו אחר? אין כל העסקאות כאלה אלימות. ואתה לא מחויב בערך אותו דבר, כי אם לא תהיה... אבל רגנר, אני קיבלתי מה שאני חוזה דומה בתור מתנה כאילו. אתה לא חייב להיות מחויב למשהו. אני קיבלתי את זה בתור מתנה, זה כוח שקיבלתי. ולא ביקשו ממך כלום מעולם. אתה באמת חושב שביקשו לבקש משיר מה זה? באמת? כאילו... צריך לקבל בחזרה גם? כאילו זה כיף להיות שם. אז אני שם, וגם... טוב, תראו, אני לא מנסה להמיר אף אחד מכם, למרות שאני חושב שכולכם בסופו של דבר... מורדין הוא מגניב, אבל אני כבר, יש לי עבודה, אתה יודע. בסוף זה יהיה מורמונים. בכל מקרה, מה שאמרתי לך, שיר, בנוגע לבירוקרטים, תשתדלי לזכור את זה. בסופו של דבר, הייעוד שלך מגיע ממך. כן, אבל אני לא יכולה לשלוח יותר מדי אבל כאילו צריך לשמור על איזון. אוקיי. האמת שזה מעניין. בואו, לא יודעת שזה מעניין. מה זה ייעוד? הרי אנחנו יודעים שכמות האנשים שמגיעים לקסם, רמת הקסם שאנחנו מגיעים אליה, יכולים להשתמש, זה מה? היא אחוז באוכלוסייה? מעולם לא עשיתי סקר. שיר שמסע לשאול אותך, אין לכם התפלגות של זה? בגדול, אבל אם לא יודעת, אין לי פעמון גאוס. בכל מקרה זה נושא גדול ומורכב ובהחלט לא לשעת לילה מאוחרת זו. עכשיו לכו לישון לי, השאלות קבלו לא מוכרת. כן. אבל הוא עושה חכה בשעות מדיטציה, כן. טוב, לא כולנו אלפים, אבל אתה לא צריך לנפנף בזה כל פעם שאתה אלף. כן. לא צריך לנפנף!
ערן, אני אגיד לך, אני בגדול מתלבט בין ה-House of Pride ל-House of Knowledge, כי ה-House of Knowledge יהפוך את שיר לדי אכזבה. רגע, אז קודם כל שאלה, ערן, האם אנחנו מקבלים long race? תן לו לסיים קודם. סורי. אז ה-House of Knowledge ישמע מעניין, כי זה בשעשע שכזה. איך מה-House of Knowledge, סלסטיה ל-House of Knowledge שיר יצא? רגע, בכל מקרה זה סלסטיה. זה מה שהשאלה העיקרית שלי. כן, זה בכל... חשבתי שאתה מדבר, איזה סאב-פליין בסלסטיה? איזה פליין? יש פליין של lawful good וניוטרל גוד וכאוטיק גוד? לא, זה סלסטיה, זה סלסטיה. פליין ארץ שמוגדרים בתור lawful good, אם אני זוכר נכון. גם, אני... יש יוצאים מהכלל. גימט שהאלים כן, לא משרת את האלים שהם. כן, יש יוצאים מהכלל תמיד. אז אנחנו מניחים שסלסטיה. סלסטיה, כן. אם אני זוכר נכון. אמרתי מספר פעמים ששיר רוצה ללכת לבקר את סבא שלה בהר, אבל... היא צריכה קודם כל להבין אם מותר לה להיכנס או לא. למה אין לי את זה פה ברשימה נוחה ומסודרת? אוקיי, אין לזה. אתה יודע כמה לור עמוק קראתי הרגע על המקומות השונים? אתה רצית רק סלסטיה או לא סלסטיה? יש כל מיני מישורים, יש ספקטרום. כן, אז למען האמת, שיר צריכה לדעת שבמיוחד בסלסטיה, בעוד בדרך כלל נותנים לשליחים, לסוכני שטח שנשלחים לטפל בכל מיני בעיות רציניות בשדים וסתנים, סמכות עם העניין יחסית קטן, כשמדובר בעניינים שעלולים להכריע גורלות של מישורים ושל אומות ומסדרים שלמים, אז בדרך כלל יש מערכת משפט רצינית מאוד שעובדת קשה וזה לא סתם מישהו מחליט משהו כי בא לו. יש, כן. יש תהליכים. אז בגדול, לפי מה שאמרו לי פעם חלק מהחברים שלי שעבדנו שם, יש באיזשהו מקום של מלא מכונות בירוקרטיים ששולחים לנו הוראות. לא, אז לעומת זאת, כנראה שבחברה אלפית יש יחסית היררכיה של גיל ומרת וסוג של קאסט, ובדוור וגמדים זה גם היררכיה יותר אולי יותר קשה של מי המנהל וסגנים ומה יותר הרבה יותר תאגידי, אולי גם קצת קאסט. בסלסטיה זה באמת, יש כמובן סלסטיאלס בכירים שהם בסוף אלה שמחליטים, אבל בדרך כלל זה גם איזושהי ועדה, ופחות או יותר כל מי שרק רוצה ויכול מוזמן לבוא לתהליכים האלה ולהביע את דעתו. זה הרבה יותר קרוב לדמוקרטיה אוטופית, וזה הסיבה למה השדים יותר מוצלחים. הסתנים, לא השדים. השדים לא שואלים כלום. השדים לא מח... אין להם שום בסיס. תגיד שהשדים מוצלחים. אתה יכול להגיד שהשדים מוצלחים, חבוב, יש לי כאלה עם המלאכות שלמות, שהשליטה שם היא מאוד ברורה. אני חזק, אני מצליח. אני מבקש, לשלוח שד למשימה זה דומה ללשלוח פצצת מצרר. זה יעשה משהו, וכנראה יהרוס את הרוב. טוב, לונגרס? You don't use a shotgun in a hostile situation. אל תגיד לי מה להשתמש ב-hostess situation שלי. אני מזכיר לכם, יש את Rainbow Six Siege, יש דמות ששמה בלוק שזורק רימונים לתוך חדר על קיר. אז זה הדמות שהורגת הכי הרבה את ההוסטג'. לא בדיוק, תיקח את הרוסים בתיאטרון. אוקיי. אתם הולכים לישון, בסדר, אברוס יכולתי לו לפעם את הכיפה, אתם הולכים לישון, לאברוס עוד איזה 6 שעתיים של לימודים לפני שצריך להתחיל מדיטציה, ושיר פשוט יושבת וקוראת. כן, היא באה פתאום לשאול את אברוס שאלה, ואז היא שמה לב שהוא לא זז ולא עונה לה אברוס. זהו, שבדרך כלל, כששיר מתפקדת, היא מתפקדת. כששיר לא ישנה לילה, אפשר לראות העייפות. כשהיא לא ישנה 5 ימים, רואים כאילו באמת יש לך פשוט כמעט כלום אנרגיה בגוף. ועכשיו באמת היא לא ישנה 3 ימים, אפשר להתחיל לראות את זה בתהליכים שלה, שנייה. כמו שבדרך כלל שהיא לא ישנה כמה ימים היא פצצת אנרגיה, כי יש לה כמות פסיכית של אנרגיית קסם. וכן, זאת אומרת, אפשר לראות לאורך הזמן, אתם יכולים לשים לב ללילה שהיא לא ישנה כי היא יותר קצת ריתית, היא קצת פחות מגיבה.
ועדיין למרות שעדיין מסוגל לתפקד מספיק, וברגע שהיא שתתה את השיקוי הזה, זה כאילו הכל נרגע, כל הלחץ, כל המשקל ירד ממנה, פשוט כזה, everything's fine, והכל טוב. זה עדיין לא מנוחה שלמה, אבל זה כמו ליפול לתוך מוחמים. בסדר. הולכת לישון. תגיד את העיניים, מתקרבלת בתוך הפדרול שלך, ואת לא בטוחה כמה זמן עבר, אבל את שמה לב שאת עדיין בהכרה, עדיין שמה לב מה קורה. את פותחת את העיניים, והכל עדיין שחור. לא רק שחור של חושך או שחור של לילה, כאילו... כאילו מישהו כיוון את האישונים שלך לצבע אפס. ואז את רואה, פשוט שורה של כוכבים נדלקת בחשיכה ברחוק, אז את רואה טי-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 טי. כמו חיוך שעשוי מכוכבים ומנצנצים, אבל לא לכל הכיוונים. העליונים מנסים רק למטה, והתחתונים מנסים רק למעלה. אני נותן איזה מראה כמו של פה מחייך מלא שיניים. ואז את שמה לב שמתוך החשיכה, תוך כדי שהיא נפתחת, את רואה יד שמחזיקה ידית של חרב, בלי עליו, שנראית כאילו עשויה מזהב. ונראה כאילו החיוך של כוכבים נמתח קצת יותר, ואת פשוט שומעת לחישה בקושי נשמעת שאומרת לך, ברוכה הבאה, חיכיתי שתגיע עד לכאן. ואת מתעוררת כמו מסיוט, ועכשיו 2 בלילה. שיר עדיין נראה, אני מניח שכל השאר השני. אז באמצע מדיטציה. שיר כותבת משהו כזה על הרצפה עם פרזנטיישן ומחכה כזה שמסתכלת כל הזמן על אבורוס כל כמה דקות לראות אם הוא יתעורר כי רוצה להסביר לו מה היא הבינה. שיר, מה השעה? למה כולם עדיין ישנים? בוא נראה. שיר כזה מוציאה מהכיס שלה איזה מין איזה כלי קטן, אומרת לה עכשיו אמצע הלילה. או שיט, טוב, אני לא יודעת אם אני אצליח לחזור לישון, אני אנסה, אבל אני לא בטוחה מה ראיתי, זה היה איזה סיוט. וראיתי שם איזושהי עדית של חרב. אני נוסע לתאר לה את זה. זאת, עדית של חרב היא נראית חד ידנית, היא נראית מאוד מסוגננת, היא נראית כאילו מצופה לגמרי או עשויה מזהב. ההנדגארד שלה הוא כזה... כמו עקומה משולשת כזה, הוא יוצא ואז עושה... צד אחד עושה למעלה, צד אחד עושה למטה. אין להב שראית. ושנייה, אני אבדל את הסיפור של זה שוב. יכול להיות שזו אחת מהחרבות הקדושות? ונראה כאילו יש לזה, זאת אומרת, זה נראה כאילו יש לזה רובי בתור פומל, אבל כנראה חיקוי, כי הוא נראה מאוד מאוד חיוור ודל. דסני, יכול להיות שזו אחת מהחרבות הקדושות המפורסמות? איזה חרבות קדושות? יש כל מיני כאלה, יש אחת ששונאת על מתים, ויש גם אחת ששונאת דבילס, אחת ששונאת דימונס, הן מאוד מאוד עקביות בנושא הזה. ואני לא חושבת שהאחרות מתאימות לזה. אם את רוצה, אפשר לפתוח פה חלק, לנסות לפתוח חלק מהספרים של אברוס, ולנסות למצוא מידע.
אוקיי, יש לאברוס ספר על חפצים קסומים? יש לו כל מיני ספרים פה בתיק שלו שבעיקר מדברים על קסם, אני חושבת שאולי יש על זה גם. בוא נבדוק. אוקיי. אם ערן אתה רוצה שנגלגל משהו, אתה מוזמן לומר לנו בזמן שאתם בודקות בספרים של אברוס. לא. אתם, אם באמת לעבור יש ספר שמתאר כל מיני חפצים, אינצ'נטמנט וכל מיני דברים כאלו, אז אתם רואים שם את הדברים הנפוצים שכולם מכירים. יש מטאטא שאם אפשר לפקד עליו לעוף, יש שרשרת שהופכת אותך יותר אינטליגנטי, וכשאתם מגיעים יותר לנשקים, באמת יש חרבות עם קסם, מנחות אותך לפגוע יותר טוב באויבים שלך, ויש אפילו חרבות, כל מיני נשקים שברוכו על ידי האלים להגן על אנשים, אבל אף אחד מהם לא נראה ככה. אז אני לא מזהות את החרב, אוקיי. טוב, בסדר, אולי זה נמצא פה, יכול להיות שהחרב קוראת לך? כאילו הסכינים האלה שלי בשביל שאולי את החרב מפרידה את זה לסכינים, אלה מדי פעם קראו לי. איפה מצאת אותן? זה היה בתוך בטן של בעיר, זה היה ב... איפה זה? אני לא זוכר את זה פה אחרים היום. כי הבעיר היה הכי מעניין. השני היה נור, קוראים לזה. ההרפתה הזו, שפתחנו שעה בתוך מחסום. ההרפתה, נכון. הרפדה הזאת, שאני לא זוכר את השם של הייצור הזה. כן יש חרב אגדית שהיא ידית, היא בלי להב, אבל כשמפעילים אותה יוצא הלהב. מצאנו את הסאנבלייד בספר. כן, אתם מוצאים את הסאנבלייד, אבל כי הוא סוג של אגדה מאוד מפורסמת, אבל הוא לא נראה ככה בכלל. יכול להיות איזה אח של הסאנבלייד? משהו דומה? אולי איזה שדרוך? סבור, יכול להיות איזה סלסטיאל מוזר שמנסה לקצור איתך קשר? סלסטיאל? כן. יכולה לחשוב רק על מיסטר. מי עוד רוצה לצור? כאילו זה לא חייב להיות D&D בעצמה, את יודעת, יש הרבה סלסטיאלס אחרים. פעם ראית, יש פה איפשהו פסל של דיבה שראינו מקודם. כן, גם נמצא עוד בהר. אוקיי. הנה, בואי נראה לך בשביל כזה את המיינר אילוז'ן של הדיבה שהייתה. הנה, את רואה? ככה נראה דיבה. ראיתם את זה? זה היה בחלום של שיר. שמת פסל, אמרת שהיה פסל גדול של דיבה. כן, כן. הנה, את זוכרת? מה? היא עושה מיינר אילוז'ן של איך נראה הסלסטיאל דיבה. הנה, ככה נראים פלנטרים כמו סבא שלי. ויש גם כאלה קטנים יותר. איך הבחור הזה? תראו את הפלאס. כן, לעשות אילוז'נס של כל מיני... רנדום סלסטיאל? כן, תכלס את רואה המון, כל מיני וריאציות שונות של גבר חסון בצורה לא הגיונית, בדרך כלל עם איזשהו אזור חלציים או מכנסיים או איזושהי חצאית, מחזיק איזשהו נשק זוהר או מזהב וכל מיני חלקי שריון נוספים על הידיים או על הכתף, בדרך כלל עם כנפיים גדולות, שיער, או בלי שיער, או בלונדיני, או כל מיני סימנים סלסטיאלס, ובדרך כלל עם עיניים ריקות. אלא אם כן זה ציור, ואז פשוט נראה עם עיניים יוקטות. אז בגדול, לפעמים גם הנשקים הם סלסטיאלס בעצמם, אז יכול להיות שאחד מהם דיבר איתך? גם יכול להיות. או שזה יכול להיות נשק של מישהו, כזה. מחר אחרי שנסיים עם הדרקון אפשר לחפש את זה. אוקיי, יש מצב שבאמת קורה לי, אמרה שהיא חיכתה לי משהו כזה. אוקיי, כאילו, כמה זה דחוף נראה לך? את רוצה למצוא את זה לפני הדרקון או אחרי? הייתי רוצה לדרקון קודם שלא יהיה מהראש. את יודעת איך מטילים לחשים לזיהוי חפצים? כן. כאילו שלמורצה אותם? כן. יופי.
יודעת מה לעשות. אוקיי, רעיון טוב, אנחנו נעשה את זה. מקסימום, את יכולה לבקש מרגנר שייסע ברכה למצוא את זה. הוא מצא כבר דברים, ממש משהו הוכבאו טוב עם הברכות שלו, אז יכול להיות שזה יצליח. אוקיי. תנסי לישון, אני בינתיים שומרת פה. סבבה. האמת, אין לייט עכשיו אצל שיר. אתה מחליט אם זה דולק או לא. לא, אני אומר לכם, כי עכשיו שמתי לב שזה דולק כל הזמן הזה. אם כבר יש גלום. כן, זה כזה... מי שמתעורר ככה באמצע הלילה כדי לטפח הזה, למה האור עדיין דולק? את מתקרבלת חזרה לישון ועדיין איזשהו תחושת כבדות מעיקה אלייך, אבל את מצליחה להירדם. אם אני זוכר נכון, אז בערך בחמש וחצי בבוקר שיר מרגישה את הנינוחות והחמימות וה... הרגשת ביטחון של פשוט להיות במיטה טובה עוזבת אותה. ו... you all get the benefits of a long rest. איך חמש וחצי זה... תתחיל בסביבות... אמרנו 4:45 היא לקחה. אוקיי, אז בסדר. אבל... לבל אפ! חצות 45, כאילו אמורים להתעורר ב-8 כי אמרנו שהם הולכים לישון ב-12 כדי שיהיה זמן לאברוס, לרגנר לעבוד. אוקיי, הזזתי לשעה וחצי. מעולה. ועכשיו תזיז עוד שעה, כן, צריך לעשות unattuned ל-Headband of Intelligence and back to the Cloak of Defense. 82. שירי אקסטרה צ'ארג' לקרב. אוקיי, רגע, חזבל 13. 8:30. דסטיני ואברוס עולים לב 13. אז לא כולם. לא. רק דסטיני ואברוס. לא הבנת את זה? אוקיי. בסדר גמור. זה תורם לעלות רבה. כל בסדר. אני יושב פה לבד בחושך. בפינה. בסדר, גם מידי תולר הדרגה, אוקיי? יאיי. איך ידענו שזה מה שרצינו, יאיי. זה מה שרצינו. אני מתפאר, אבל מידי הייתי לבל 15. מתי זה קרה? אז בסדר, היא לא יכולה יותר מ-13 כרגע, לא פה. רגע, גם דיר קולה רמה? מה נקבל לו? לא יודע, לא יודע איפה נמצא. כולם עולים רמה, רמה לכולם, ייי! קיירו עולה רמה באריסטוקרט עכשיו כשהוא מנהל בית יתומים. אוי, יפה, יש לך NPCs לבל. נייס. קול. אוקיי, בוקר, מה אתם רוצים לעשות? פורטיה, איך את מרגישה? אתם, כשאתה מסתכל על איפה היא נמצאת, נראה כאילו היא לקחה איזשהו שק שהיא מצאה, פיזרה, כן, פשוט פיזרה את הגלימה המקומטת שיש לה על השריון. אני די בטוח שנביא לה בדרול כי יש לנו אקסטרה. יש לכם אקסטר? אז בלילה הקודם, אתם רואים אותה ככה, אוקיי, ככה פשוט תופסת איזשהו שק מאיזה שולחן, גוררת אותו לפינה, פורססת את הגלימה שלה מהשריון וכזה, ואז מסתכלת בשיר כזה, הנה בדרול. אוקיי, היא פורסת אותו, אבל אני לא משתמשת בשק בתור קריב. אז כן, היא גם תשלים לונג רסט ותעלה למקסימום היט פוינט שלו. ו... מסתכלת עליה, כששיר מסתכלת עליה, זה... או שואלת אותה, אז זה כבר כמה דקות לתוך הטקס התעוררות, היא כבר התחילה לשים את הכתפיות ולקשור את זה ולהרכיב את כל החלקים של הפלייט סביבה. מסתכלת עליה חזרה, אנחנו מוכנים להציל דרקון היום. להציל דרקון? להציל דרקון. אני לא התכוונתי לחסל אותו. לא יודעת מה איתכם. איך מצילים דרקון כזה? יש לי כמה רעיונות. אוקיי. את רוצה עדיין להציל אותו למרות שהוא אכל את כל החברים שלך? זה לא היה הוא האמיתי. המטרה היא להחזיר את עצמו האמיתי. אוקיי.
טוב, את יודעת איך לעשות את זה. אני יודעת איך לחסל דבר. כזה כשאת אומרת, את יודעת כזה. כאילו, אני טובה ולשכנע הרבה דברים לעשות את מה שאני רוצה, אבל לא דרקונים, כאילו. אני החלטתי לא ללמוד את... אני החלטתי לבקש מהקסמים, מהצדדים שלי שאלו אותי אם אני רוצה לדעת את הלחש, אמרתי להם אחר, אני רוצה, אז זה לא. האמת, רגע, לא לקחתי את הלחש החלופי, אני עדיין יכול לקחת צ'אר מונסטר. אז אנחנו נלך לשם ונעשה כמיטב יכולתנו. אוקיי, טוב, דבר ראשון. First thing in the morning. בואו נבדוק אם יש לנו אמבוש עלינו. האם יש לנו אמבוש? קלור, תופיע מחוץ לדלת. התאורה בחוץ לא משתנה. נכנסתם פה במבוך. עדיין המסדרון בחוץ דולק באור חיוור וסגול. ואין אף אחד אחר. רגע, אז אמרנו שאני מכין את ה-Holy Weapon, נכון? כן, כי אתה יכול לשים את זה על פורטיה והיא תהיה חתיכת נזק מעלה. מעולה. במיוחד אם אתה יכול להפוך גם את הנשק שלה לפלוס אחד, זה יהיה לגמרי מקורב. יופי, אז אני שנייה אעשה רגע סדר בלחשים שלי. מה סג'סטשן או דיסינינגרייט? דיסינינגרייט, על מתים בדרך כלל לא מקשיבים להצעות נחמדות. אם צריך על מישהו אחד, אני אשכנע אותם לעשות דברים. טובה, אחלה, לקחתי גם את לוקד קריצ'ר. אבל אברוס, אני הבנתי משהו. כתוב שם שאם אני מביאה אנרגיה בדיוק באיך שהוויב רוצה לזוז, אני מזזה אנרגיה קסם באותו דבר, אז יהיה לי הכי הרבה אנרגיה חזרה. אוקיי. עוד זה מגניב. זה ברור. שרץ צריך להפקט את זה, אבל אנחנו לא יבוא להתאחר. אני לא נוכל לבין לכם, הם זה טוב, יאג'ס בשבילך. כן, ודסטיני צריכה קודם כל רק להפעיל לחש שלה לבדוק איפה נמצא משהו מיוחד פה. אני חושבת שזה איזה סלסטיאר שמדבר איתה, אז בואו נבדוק. אוקיי. אנחנו רוצים לבדוק קריצ'ר, שאנחנו רוצים לבדוק אור ומפיירס, או שאנחנו רוצים לבדוק דרקון ולראות איפה אני מרגיש אותו. כנראה דרקון. אלא אם קטע ממש רוצה למצוא ומפיירס שונים ולהתחיל לחסל אותם. זהו, הקטע שאם אנחנו אחד מביאים כל, ואז לפחות הפתעה נימה שכזה, באתי להרוג הרפאה ובום. הבנתי. זה כנראה דרקון. כן. טוב, אני חושב שאני מוכן עם הקסמים. אוקיי, ואני צריך לעשות, כאילו, לשאוב את הדמות חזרה מדין דיביון, נכון? לשאוב את הדמות. אם התקנת רק שם? כן, התקנתי רק שם. אז האם יש משהו פה בדמות שעלול להימחק או שצריך להיזהר עליו? לדעתי לא. אני בגדול אומר לו לא לדרוס אייטמים וזה. כן, אם יש לך את החפץ אוויקנד, אל תשמור את הדורמנט. כן. אוקיי, אז כן. הוא גם יותר טוב, אני רואה שהאטון שלך לא נכון. כן, זה כאילו צריך להיות נכון. אוקיי, אז... בוא נעשה... update everything. Ignore items on character sheet that have not been imported from D&D Beyond. זה יסיר דברים אם הסרת אותם מ-D&D Beyond. Just let you know. אוקיי. אוקיי, נקווה שיהיה בסדר. אלה, שלך מוכנה או שאת צריכה לעשות עוד משהו? אני מתלבטת לגבי invocation. תרגישי חופשי להמשיך לחשוב על זה אם את רוצה. יכולה לך כמוני לבחור בזמן אחר. בכל מקרה זאת התוספת היחידה כרגע. אולי עוד סלוט, אבל זה... אין לך גם לחש תוספת? לחש ידוע? או שהיה להתרמה בפלדין ו... להתרמה בוורלוק אם זה אינבוקיישן, אז... כן. יש גם לחשים ידועים שמשתנים. כמעט כל רמה. זה סלוטים. כל רמה. קיבלתי עוד סלוטים, אני אוסיף פה עוד לחש. סבבה. אז
עשית את השינוי הזה ב-Need Beyond? כן. כאילו, הוספתי את הלבל ב-D&D Beyond, עוד לא התקנתי. לא קיבלת את הרי פייר פלוס 2? קיבלה את זה. היא קיבלה משיר, ומשיר קיבלנו צ'יל פלוס 1, לא? אם תרצה להשתמש בו, לא רוצה. אני רק אומר שזה לא קיים ב-D&D Beyond, זה לא אמור לשנות יותר מדי. מה חדש אצלך? בלבל? כן, מה לבל זה נותן לך? קיבלתי לחשים וקיבלתי, כאילו קיבלתי עוד סלוט לבל 4, יש מצב שעוד בלבל 3. הפקט שלך עכשיו ב... רגע, למה זה לא השתמשתי בצ'ארג'ים של הג'ים אוף ויידנס? למה? כי שלחתי את זה לצ'אט זה מוריד צ'ארג'. אה כן, הפקט שלך בפורט לבל, כן, הגיוני. איזה לחשים לקחת? עוד לא עשיתי. אוקיי, אפשר לעשות את זה אחר כך. ו-invocation. נכון, נכון, נכון. invocation ב-level 7. אני רואה שבחרת, אז את לא בטוחה לגבי זה? סתם לחצתי על משהו כדי לקרוא מה הוא נותן. עוד לא בחר. אז אני פשוט, אני לא אגע בזה בינתיים, ו... אם זה נהיה דחוף, או יש לך החלטה, אז נדבר בזה. סמור. אוקיי. אוקיי. כן. מה אתם רוצים לעשות? אני רציתי לשנות את... לערוך את הטמפור... את הטמפור אפקט של לייט, כדי לעשות את... ליצור אפקט של הג'ם אוף ברייטנס. ג'ם אוף ברייטנס עושה אור גם, ואני רוצה להפעיל על שיר את הג'ם אוף ברייטנס ולשים לייט על מישהו אחר, כי זה יותר יעיל. מה ההבדל בין הלייט לג'ם אוף ברייטנס? ג'ם אוף ברייטנס זה 30-60 ולא 20-40. אוקיי, אז תשנה את האפקט. כן, אבל אוקיי, סבא. אבל רציתי לשנות גם את השם, פשוט לא מאפשר. אולי אני יכול להגיע... מצאתי, מצאתי, אוקיי, לא, הצלחתי, הצלחתי. פשוט ההבדל זה שזה טווח של 30 במקום? כן, אני אערוך את זה, אל תדאג, הצלחתי, מצאתי את זה. ושיר תשים על פרוטיה את הלייט, אז אתה מוזמן לשים עליה אפקט. אוקיי. זה גם 1 hour? כן, הג'ם לא, הג'ם זה עד שהם מפסיקים, אבל לייט כן. אוקיי. נראה לי, זה כמה שרוצים. מה זה הדבר הזה? למה? מי קדשו? אז אתה עשית, אני בדיוק לחצתי בדיוק קונפרם על זה קרה, חשבתי מה לעזל דפקתי. לא, הכל בסדר, אני טעות שלי. אוקיי, אז אופס. אני משחק פשוט עם משהו. מה זה, הטמפלייט של הטווח של הלוקייט קריצ'ר? כן, אני רוצה לראות פשוט את הטווח של זה. לדעתי זה כמעט כל המבלעתי, זה כמעט כל הקומה. אני מאוד אהבתי שפרוטיה הפכה לי לפרצוף לבן. כן, שנייה, אני אמצא משהו שעובד. תשים עליה לייט. וואו, כל כך הרבה אור שהופך אותה ללבן. פה יש לי פה human something. אני משתמש בזה. לא זוכר מה בדיוק היה קודם. אז עליה יש לייט על שיר. נשים ג'ם אוף ברייטנס. שמתי אפקט. לא! ג'ם אוף ברייטנס. אני סיימתי ליצור את האפקט. אוקיי. אני יצרתי אפקט במיוחד בשביל זה, שאפשר לשים לי קונביניאנט אפקט. אבל הרגע בדיוק שיניתי את האייקון. לאייקון של הג'ם אוף ברייטנס. של ג'ם צהוב. האייקון של ג'ם צהוב? מאיפה הוא מגיע? מהאייטם שיש ג'ם אוף ברייטנס. אני אכתוב לך פה בצ'אט את המיקום. הנה. אוקיי, אז אני יכול לקחת את זה. פום פום. יופי. ייי. אוקיי, אז יש קונביניאנט אפקט עכשיו. אוקיי, כן, יש המון אור עכשיו. יש אור, כן, כי אנחנו חיים בצורי צללים, אז אנחנו רוצים מלא אור. There's so much light. טוב, אז בואו. אתם רואים את השיר מרק הזה סלוט בשריון של שזה מתאים, הג'ם? אתם רואים? רגנר הכין את זה. כי אתה זוכר ששיר ביקשה מרגנר להכין הסלוט לג'אמס שונים בשריון? זה... רגנר הכין.
יפה, מאוד מתאים לך. יש כאלה שיגידו שזה הופך אותי לממש קורנית. אני אפעיל את היכולת הזאת, מוסיף פלוס אחד לנשק של... איך קוראים לה NPT? פרוטיה. פורשה. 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 נכון, פורשה, איך אפשר לשכוח. כן, לא יודע למה זה שינה לה גם את השם. הכל מוזר היום. זה כמו הרכב. לא, זה לא כמו הרכב. זה כן כמו הרכב. זה לא כמו הרכב. כן. בדק, מישהו בדק אם יש משהו בחוץ? שנייה, לתת לה גרייט סורד פלוס אחד. בשביל זה אנחנו כאן ערן, לתת לך עבודה. כן, עזרא יכול ללכת בלתי נראה לבדוק אם יש מישהו בחוץ? שור. הוא הופך לבלתי נראה אחרי שאני אומרת לו, ומעלימה אותו, ומזמנת אותו מחדש בחוץ. המסדרון ריק. יופי, שיר לוקחת את ה... עם אופל רוד, קדימה, בוא נצא. אלון, אתה היית ממש מקוטע הרגע. כן, בקושי שומע. רוצים שאני אקריא את הלוקד קריצ'ר? אנחנו לא רוצים קודם כל לוודא מה שדסטיני צריכה עם הסלסטיאל שמדבר איתה קודם. חשבתי שהיא רוצה את הדרקון קודם. מה עושים קודם? כי זה יכול לעזור לנו אם יש פה סלסטיאל. אם זה במקרה בכיוון שאנחנו מחפשים את הדרקון, מגניב, ואם לא, אז נחפש את זה אחרי הדרקון. בסדר. אוקיי. קדימה לדרך. טוב, אז רגע. לוקייט. קריצ'ר. I am locating a dragon, a shadow dragon. מה הטווח של הדבר הזה אמרנו? 1,000 feet. 1,000 feet די מכסה את כל הקומה, נכון? 1,000 feet. בוא נראה. Just checking. מצד אחד לצד שני. אני לא יכול לראות את זה. אני אגיד לך, כתוב לך שם 610. כן, אוקיי, 600. רוחב הקומה היא 600. אז זה כן, זה פחות או מכסה את כל הקומה. ברור שלא פשוט יכול להגיד לנו איפה הוא. הגובה זה משהו כזה כנראה. וזה נותן לך... לא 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 לא, you are looking for a dragon? דרגון, שדו דרגון. אני יודע אפילו טייפ, ספציפיק טייפ. Nearest creature of specific kind. כן, אבל מה זה נותן לך? Features location, direction, ו... if it's moving. It is not moving. והוא די, אתה מקבל פינג ברור, לא תזוזה, הוא נמצא דרום מזרחי מכם. דרום מזרח. יכול לקבל בדיוק שהיינו או... מה? זה אזור שהיינו? מה זה האזור שראיתם? היינו, האזור שהיינו. איפה שמצאנו אותה. לא, זה הרבה יותר מזרח מאשר דרום. הרבה יותר מזרח. אולי נשלח את האימפ שלנו שילך לבדוק? נהיה, אנחנו רוצים גם ש... אנחנו רוצים גם ש... נו, שדסטיני תפעיל את הזה שלה שנמצא, אימפ הזה נמצא. יש לי שאלה. שוב, אני יכול להרגיש דרכו? כי זה סלף. לא, אבל רק טאצ'ספל, כן, הטאצ'ספל דרך האינשוף, אבל אם אני רואה דרך האינשוף, אתה מרגיש את הקסם, כאילו את הדרקון? אני לא בטוח שהבנתי את השאלה. אם הוא משתמש בחושים של האינשוף, האם הוא עדיין ירגיש את הכיוון דרך מיקום האינשוף שמשם מגיע המיקום של הלחש? אם האינשוף עכשיו אף, ואני מסתכל דרך האינשוף, האם אני יכול לדעת? I will tend to say no. כשדסטיני מטילה את הלחש שלה, אתם מכירים את ה-Eagle Vision של Assassin's Creed, שהוא פשוט רואה דברים חשובים דרך, אפילו דרך קירות? אוקיי. אז כשמטילים Locate Object, היית מצפה... או כלום,
או איזשהו פינג סונאר מנטלי כזה של כיוון לאן זה נמצא. אבל לא. מה שאת מקבלת זה טינג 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 טינג. מה זה אומר? כאילו, לא מצליח לאתר? את מקבלת כמה נקודות. מה? ליתר דיוק, אחת נמצאת כמעט, כמעט ישר צפונית, אחת נמצאת צפון מזרחית, קצת יותר מזרח, אחת נמצאת דרום מזרחית מכם, וזהו. תביא לי את הדרך, תעשה לי, אם זה קרוב. אני לא בטוחה. זה, איך את יודעת, איך זה אמור לעבוד? This doesn't make any fucking sense, זה אמור להיות אחד. או שזה שבור לחלקים, או שזה לא חרב אמיתית, אלא סמל של משהו, ואני מאתרת את הסמל, אני לא מזהה כיוון ספציפי. אז תבחרי אחד רנדומלית. או שאנחנו בוחרים אחד רנדומלית, או שאנחנו הולכים לסכום הסקופציות על הכל. שאלה נוספת, אנחנו רוצים להכין פה מקום להתחבר? הולך משהו? זה מאוד פשוט, מישהו פותח את הבור, אחרים קופצים אליו, מישהו סוגר את הבור ונותן לי יד ואני משתגרת. אוקיי. והשאלה אם אנחנו רוצים להכין פה מקום שאנחנו נוכל. כן. כן, הכל נמצא לו פה. אפשר פשוט להשתגר למדרגות ולרוץ למעלה. כן, על השירות. שוב, אוקיי. רק שאל. יאללה. טוב, בוא נמצא. קדימה, לאיזה כיוון? דסטר. אני רואה, אני אלך על הדרום מזרח. דרום מזרח, קדימה. מה שאני יכול להסתובב עם פאקינג דיילייט, אבל... יש לנו פה מלא אור. יש לנו מלא אור, אבל אני רוצה דיילייט. זה משהו שכאילו אם הערפדים נתקעים בו כזה שט! השארתי את עזרה איפה שומע. אתה יכול במקסימום אחרי זה לבקש מהרן להעביר אותו. כן, זה... רגע, אנחנו לא רוצים ללכת קודם כל ישירות לדרקון? לא, אבל אם זה, אם זה, אם זה באמת יכול לעזור לנו, אז עדיף ללכת להילחם כזה איתנו. פחות משאבים. זהו, השאלה אם זה שווה את כמות המשאבים שזה ייקח לנו ללחם. בסדר, אתם יכולים לנוח טיפה ולהחזיר את הלחשים האלה, אתם. מה? הוא קוסם, הוא עושה את זה פעם אחת. וכן, ומה איתי? אתה השתמשת בלחש? עדיין לא. אז אל תשתמש. תהיה חסכני בלחשים שלך, אנדריקון. אני תמיד חסכני בלחשים שלי. דסטיני, את מקבלת מיקום יותר מדויק עכשיו? הפינג שלך אומר דרום מזרח, פשוט כאילו דרך הקיר. אז אולי צריך להיכנס דרך האזור של הדרקון, של הדרקון, של הצללים. כן, זה נראה כאילו זה באזור של הצללים. אם את מרגישה משהו קרוב יותר בדרך לשם תגידי. אוקיי. כמה מאוד מחזיק? עשר דקות. נכון? הולכים כקבוצה, נכון? כן, אנחנו הולכים כקבוצה, אנחנו עושים איזה רעש. אם... ערן? כן. אתה רוצה להעביר אותנו למקום הקרוב ביותר שנמצא שאנחנו מכירים עדיין ש... האם לשם אתם רוצים ללכת? זאת אומרת, האם אתם רוצים ללכת למקום הכי קרוב שהפינג של דסטיני אומר לכם? אלא? כן. כולם עם זה? אלא זו שמחליטה בזה, אז אם היא אמרה כן זה כולם אומרים כן. Going with the leader. Okay, as... And now the leader is Ella. שנייה, כן. נתחק follow the leader. למה אתה מאספן אותי? טוב. אז המקום הראשון, לאן הלכתם? Let me handle transport. לא מזיזים כלום, אנשים. המקום הראשון ש... או בכיוון הזה, הכי קרוב. וזה, אני עצרתי לפני המקום הראשון שעוד לא ראיתם.
אוקיי, כרגע זה עדיין דרום מזרח? כרגע הכי קרוב אומר לך דרומה. סליחה, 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 אני מבלבל, אני אידיוט. כשאמרתי דרומה, התכוונתי צפונה. אוקיי, עכשיו זה הרבה יותר הגיוני. רגע, אבל... למה זה הסתרת לנו לפה? הדרומה השני. הדרומה השני, טוב. דסטי, את רוצה להיכנס? יאללה, את נכנסת ראשונה, אני נכנסת ראשונה, אם יש מלכודות שאני אפיל אותן, מה עושים? רוצה ללכת קדימה ואני אעמוד לידך? אוקיי. בוא נלך, דסטיני ומלודי תישאר טיפה מאחורינו להגיד אם היא רואה. אתם עוברים בבירור ממסדרונות בנויים, מרוצפים למנהרות חצובות. זה נראה כאילו באיזשהו שלב מישהו פרץ דרך הקיר וחפר מנהרה. לאיפה זה אומר? דסטיני, למטה או קדימה? עדיין צפונה. מה זה? עדיין צפונה. עדיין צפונה. מה נראה לכם חפר את כל זה? זה היה סימני קלארק, כאילו, הפוד, חפירה של כאילו מכשירים, או שזה היה קלעות, כאילו. רגנר יוכל להגיד לכם שזה נראה כמו כאילו זה נחשף ביד עם כלים ידניים די מזמן למען האמת. ואם אנחנו כבר פה, ואם אנחנו כבר פה, בסדר, רגנר גם קיים נחלה, כאילו אנחנו מחכים ואתה פשוט לא, בסדר, יש שני מלודי. אני לא שמתי שני מלודי, אתה אספת עוד מלודי. אני לא עשיתי כלום. לא, אני פשוט... יש פה 12 מהם, או 14, what the fuck? אני מניח שאתם הולכים פחות או יותר ביחד, אבל ברגע שמישהו רואה משהו, אני אעצור. אז אתם רואים, דבר ראשון, אתם שמים לב שיש עוד קצת במערות האלו, יש עוד מערות דרומה ומערבה וצפונה, אבל איפה שהמערה חוזרת לאזור המסדרון שוב, אז אתם רואים שהמסדרון ממשיך, יש בו כמה גומחות, ו... הוא הופך להיות מואר על ידי משהו מהבהב זז, נותן אור מהבהב וזז כזה של סגול, ובקצה יש הרבה מה שנראה כמו דמויות בגודל בינוני, כנראה סוג של הומנוידס, והם קוראים ממש כמו שמוסלמים פללים, פשוט בשורות לכיוון דלת סגורה, דלת כפולה גדולה, סגורה. ואתם עדיין לא יכולים להבחין ממש פרטים של הדלת, אבל אנשים למדשים גלומות כאלו סגולות שחורות, הכל מורה פה באור סגול, ואתם יכולים אפילו לשים לב לכמה חברושים מסתובבים להם בין הרגליים, כאילו זה, והם מתייחסים לזה כאילו זה כלום. למה? שיר בלתי נראית? אני לא עשיתי שום דבר כזה. למה הפכת את שיר לבלתי נראה? לא יודע. וזה נראה לי זמן לא רע לעצור. אוקיי, שוב. סתם נדמה לי. אני רק אשמור את ה... ערן, רק לשם הבהרה. לאיפה דסטיני מרגישה את החפץ? מכיוון שלהם? תהיה, צפונה. אוקיי. אולי הם סוגדים לו. אוקיי, בוא נחסל לקאץ בשביל להשיג משהו לדסטני. אילם. מה? לא דיברנו על אמיר אנשי דאג לקטות? לא לחסל קטות? היי, אולי... אין פה את סקרול הזה, יואל. אם סקרול היה פה... אז הייתה סיבה, עכשיו אנחנו עם פלדינית, יש פלדינים, עושים רצח. אבל רק אם זה למטרה טובה, רק אם זה לפי החוק. נכון. פלדינים, עושים מסעות צלב.
בזאת אנחנו נסיים את השידור. אני רק רוצה לברך את שחר על הרקע החדש המקורי. אני... זה Pillars of Creation? אני לא בטוח אם כן. מה זה? זה ה-Pillars of Creation? אני לא בטוח. זה גלקסיה כלשהי. אוקיי. ואנחנו נתראה פעם הבאה ונראה מה עושים עם קאט. בינתיים נתראות. ביי ביי.